אתם תפגשו בשנה ב' את לימור, תוכלו לשמוע מהחברים שלכם, לא סתם שמעתם את התגובות הנלוות, לימור בשנה ב' בעצם עושה איתכם קורס בסמסטר ב', ואתם, החבר'ה של שנה ב', תפגשו אותה שוב בסמסטר הקרוב, קורס שכולו מיועד לנושא של פיתוח הקריירה שלכם. לימור בעצם עושה איתכם עבודה פרטנית בתוך הקורס הזה, באופן כזה שהיא עוזרת לכם להבין איך בעצם אתם יכולים לנצל את ההזדמנויות של התחום, איך באמת להתקדם וכולי, ובאמת היא עושה פה עבודה נפלאה, ובחרנו למקם את הקורס הזה דווקא בסמסטר ב' של שנה ב'. בהתחלה הוא היה בשנה ג' ואז ראינו שדווקא שנה ג' זה כבר טיפה מאוחר, שנה א' זה טיפה מוקדם, ולכן הלכנו לדבר הזה. אז לימור בעצם תוביל את הפאנל, ובפאנל הזה השתתפו המרצים המעולים שלנו, אבי וינוגרד, המרצה בתחום התהליך הקריאטיבי, שהוא מומחה לאסטרטגיה וקריאטיב שיווקי, עופר עובד, שהוא מלמד את כולכם, נכון, שיווק דיגיטלי כבר עכשיו, וחזר לחבר'ה בשנה ג', ועופר הוא באמת טלנט בלתי רגיל, כמובן, מנכ"ל של חברת הייעוץ רומי מדיה, וכמובן נורית דבוש, שעם נורית אתם גם מתחילים, אבל גם מסיימים בשנה ג', נורית חוזרת בשנה ג', ואני כבר רואה במצלמות את העיניים השמחות והחיוכים שכאשר אני אומרת את הדבר הזה, אז נורית גם היא תהיה איתנו כאן עכשיו, אלון שמש ואורן תורג'מן, שני אנשים שהגיעו מההארדקור של התעשייה, ומאוד מאוד מייצגים באמת את הדור באמת של, של המרצים המאוד מעורים בתעשייה, בחברות גדולות, וגם הם ממש ממש מלווים סטודנטים בהמשך, אז בהחלט הטיפים שלהם יהיו מעולים. אחר כך אנחנו נעשה הפסקה קטנה, עם שיחה חופשית, נביא לנו קפה וכאלה, ואז נעבור למסע מנצח. הזמנו ממש כמה מהבוגרים שלנו, ובאמת צריך לבחור, יש לנו המון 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 בוגרים, שממש ממש מצליחים בתעשייה, ואני יודעת שאתכם זה מאוד מעניין, כי אין כמו לפגוש מישהו שרק לפני שנה או שנתיים היה בכיסא שאני יושב בו עכשיו במכללה. אז אנחנו בעצם נפגוש את נועה היימן, שהיא מנהלת שיווק וקשרי לקוחות בענני תקשורת, את רוני שדה, שהוא רפרנט בכיר לדברות ואיזון תקשורת בעיריית ירושלים, ורוני כבר כאן? אז אם לא נגיד את זה שוב בפניו, הייתי שבוע שעבר בעיריית ירושלים ושמעתי עליו דברים נפלאים. דרור גלעד, דרור גלעד, היום הוא מנכ"ל בירה מלכה. מכירים את בירה מלכה? בירה סטייליסטית כזאת, נכון? רון לוינסון, שהוא מנהל מוצר בחברת מנדי, אחת החברות הכי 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 מצליחות היום, כבר הוכרזו כיוניקורן לפני הקורונה, אבל הקורונה ממש האיץ עליהם את הצמיחה. את רון אתם גם פוגשים בשנה ג', את חלקכם הוא מלמד, ואיריס אופנהיים, שהיא מנהלת מותג ליימן שליסל. אנחנו מכירים ליימן שליסל? יודעים מה שלהם? פרר רושה, מנטוס, קינדר, מנטוס, קפה לבן. טוב, אז אני מעבירה את השרביט ללימור, ואני בטוחה שההנאה מובטחת. לימור וסגל המרצים שמצטרף אליה. בוקר טוב, יקרים שלנו. מי שלא פגש או מכיר, למרות שממבט חטוף כולנו כבר מכירים, אני לימור עתד, אני המרצה שלכם לניהול כישורי קריירה ולנאמנות לקוחות. כשאני מגיעה להרצאות שלכם, כמו רוב המרצים שלנו, אני מגיעה בדרך כלל מיום עבודה, או לפני יום העבודה, מהשטח, מהמשרד שלי שמספק ייעוץ לתקשורת שיווקית ומלווה אנשים וארגונים לחיזוק הכישורים שלהם, וככה גם כל המרצים שלנו, כולנו אנשי עבודה שבאים לתת לכם את מה שאנחנו חווים באמת ביומיום שלנו. וזה השילוב שתמיד חשוב לנו להעביר למקצועיות העתידית שלכם. ואני חייבת להגיד שבאמת יש לי את הזכות והעונג לפתוח, אני קוראת לזה לפתוח חמלים, יחד עם מיכל, עם היחידה להכוון תעסוקתי, עם כל אחד ואחד מהמרצים שיושבים פה וגם שאינם, חמל סטודנט לסיוע, לתמיכה, לליווי, לעזרה בהכוונה, במציאת עבודה, ואנחנו כל כך גאים כל פעם בתהליכים האלה, אנחנו רואים הרבה כוכבים בתעשייה, חלק מהם פה איתנו, אנחנו מאוד מאוד שמחים על זה. אני הכי משמח אותי, הכי מצחיק אותי שאני מרימה טלפון, או מרימים לי טלפון פתאום ממשרד פרסום, ואומרים לי, היי, זה אני הייתי סטודנט שלך, ופתאום הסטודנט הופך להיות קולגה, אין יותר גאווה מזה, ואין יותר מרגש מזה.
אז בהקשר של הנושא שלנו, איך אנחנו בונים מסע מלימודים להגשמה עצמית? מתואר ראשון, באמת, אובייקטיבית, הכי טוב שיש, והיחיד שיש לפרסום ותקשורת שיווקית שלנו, לקריירה מבטיחה. אז התשובה היא בכם, במסע שתבחרו לעשות, ובכלים המגוונים שתקבלו ושתאמצו לדרך במסגרת הלימודים שלכם. ואנחנו מבטיחים לעשות הכל, באמת הכל, כדי לסייע לכם לדייק לא רק את היכולות המקצועיות שלכם, בתחומי השיווק, הפרסום, הדיגיטל, יחסי הציבור, יש לנו פה היום מרצים מכל הקשת שאתם כבר מכירים, אלא גם את היכולות האישיות, את הכישורים שנדרשים לכם, במיוחד עכשיו בעולם העבודה החדש. ותדעו, באמת, אתם חלקכם הגדול, אני מקווה שכבר יודע, שהדלת שלנו תמיד פתוחה. כולנו קשובים לחלומות ולמסעות הפרטניים שלכם. באשר תהיו, אנחנו נעזור ואנחנו נחבק ונמרפק בכל מה שצריך. אז זהו, היה לי חשוב להגיד את זה קודם. ואיתי בפאנל, בפאנל שלנו לבניית המסע שלכם, המרצים האהובים, נורית דאבוש כאמור, היא המרצה שלכם שתרתק אתכם בכל מה שאתם צריכים לדעת על עולם יחסי הציבור והדוברות. עופר עובד, המרצה שלכם לשיווק דיגיטלי ולפיתוח מוצרים דיגיטלי, שבקורסים שלו פותח לכם את הראש לחדשנות. אבי וינוגרד, המרצה שלכם לחשיבה קריאטיבית שיפתיע אתכם באמת בכמה יצירתיים אתם יכולים להיות. אלון שמש, המרצה שלכם לניהול מותגים, שיוציאו אתכם רחוק מהקופסה לחשיבה אחרת. ואורן טורג'מן, המרצה שלכם למחירות, שיוכיח, כמו שרק אורן יודע, שאין דבר בעולם שאי אפשר למכור. אז החברים, חבריי המרצים, אתם כבר תכף לא על מיוט, נכון? זה קורה תכף. בואו נתחיל ונצייד את הסטודנטים שלנו בכמה טיפים להמשך. אני מתחילה בך, אלון. עוד כמה מילים על אלון, אלון שמש. הוא יועץ אסטרטגי ושיווקי לחברות המובילות במשק. דבר אחד שאולי לא ידעתם עליו, זה שהוא היה מטפל בפילים בספארי. כן, כן. אז אלון, אתה איתנו? מה לדעתך המפתחות שהסטודנטים צריכים להביא איתם למימוש המסע בקריירה המקצועית שלהם? והאמת היא שכשאתמול אמרו לי שזו השאלה שלי, שמחתי. גם אמרתי לכלילה שאני מאוד שמח, מכיוון שזה מחייב אותי לחשוב. להירוס כמעט 30 שנה של ניסיון, גם כמנהל שיווק וגם בעבודה מול הרבה מנהלי שיווק ומנהלי מותג, ולתת לכם צדה לדרך, לתת לכם את המפתחות המשמעותיים שיעזרו לכם לעבור את המסע. אני בעיניי, אני מרגיש שאני מוציא פה משהו שאני הולך לחלוק אותו גם עם הילדים, ואני שמח לחלוק אותו איתכם. זו הסיבה שאני שמח שיזרו עליי את השאלה הזאת. אז הדבר הראשון, המפתח הראשון, זה לזכור שהבחירות המשמעותיות שלכם בחיים, לא משנה באיזה גיל, לא משנה באיזה תחום, מגדירות אתכם ואת מי שאתם. מה שאולי נראה לכם לא חשוב, הוא מאוד חשוב למי שמגייס אתכם, הוא מאוד חשוב למי שעובד איתכם, תבליטו את זה במעמד, כל מי שירצה להכיר אתכם, ולנהל אתכם, זה סופר סופר חשוב לזוגיות שאתם הולכים לרקום בעתיד, בתפקיד הבא שאותו תבחרו. אני נוהג לשאול כל מועמד, מה הבחירות המשמעותיות שהוא עשה? אתמול, רק אתמול, בנצרת, ראיינתי בחורה לתפקיד של מנהלת קבוצת פייסבוק גדולה במגזר הערבי. מנהלת פלטפורמה שאמורה להיות פלטפורמה של תוכן וצרכנות. ולכאורה אמר לי היזם שאין עוררין שהיא בחורה מאוד מוכשרת, היא עבדה שנה וחצי בשטראוס בחטיבת המאפה כמנהלת מותג ג'וניור, ומה שהדליק אותי בשיחה שהיא הייתה, העובדה שהיא סיפרה שהיא הייתה כדורסלנית 13 שנה, היא עדיין כדורסלנית בנוף הגליל, היא אוהבת את התחום, היא לומדת כלכלה, זה מאוד הדליק אותי, העובדה היא שהיא השקיעה כל כך הרבה בתחום הזה, זו בחירה מאוד משמעותית בשבילה, והיא בחרה לציין את זה כי זה מגדיר אותה. היא השקיעה בזה יותר מאשר אותה שנה וחצי שהיא עבדה בשטראוס, אגב, מי שעבד איתה מאוד המליץ עליה, אבל נראה עליה שהיא בחורה שיודעת מאוד מאוד להשקיע. גם הבחירה שלה בכלכלה היא לא קשורה לשיווק, אבל היא מעידה עליה כבחורה מאוד חקרנית ומאותגרת. גם העובדה שהיא גרה שנתיים בראשון, הרחק משפרעם איפה שהיא גרה מעידה עליה. מתברר ששום דבר לא מקרי, העובדה למשל שאני הייתי מדריך חבורות רחוב,
ושחקן כדורגל בעברי, היא ממש לא מקרית והיא מאוד מאוד מגדירה אותי. הכפיף הכי טוב שהיה לי מעולם, שאני עושה איתו היום הרבה מאוד פרויקטים, הוא היה תלמיד ישיבה, הבאתי אותו לתפקיד של מנהל תחום ביוטבטה, וכל מי שהיה איתי חשב שהוא לא מאוד מאוד מתאים, אבל דווקא העובדה שהוא היה מנהל ישיבה, תרמה לו לחקור מאוד מאוד לעומק הרבה מאוד סוגיות שהיו בשגרת העבודה שלו. דוגמה נוספת, מנהלת מותג שהבאתי ללקוח, שעבדה שנתיים בעגלות בשיווק בארצות הברית. כל הדברים האלה הם מאוד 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 חשובים. המפתח השני זה להפגין תשוקה אמיתית לעולם התוכן של השיווק. מי שלא תהיו מנהלי שיווק או מותג טובים בלי הרבה תשוקה. אפשר להיות אי שיווק, יש הרבה אנשי שיווק, אבל אתם חייבים להביא לעולם תוכן הזה הרבה מאוד תשוקה, מכיוון שזה תחום עם הרבה מאוד תשוקה. המפתח השלישי הוא להבין שמה שלמדתם חשוב, באמת חשוב. מה שלמדתי משמש אותי היום ושימש אותי בעבר המון בערך שהבאתי לחברות שבהם עבדתי וללקוחות שאותם אני משרת היום. זה מעורר השראה על הכלים שאתם רוכשים בלימודים, זה מגדיר את המקצועיות שלכם. בכל אחד מהמודלים שאתם עושים בו שימוש, גם אם הוא נראה לכם שהוא מודל מאוד אמפירי ולא שימושי, הוא יכול לחזק לכם החלטות שאתם מקבלים. לא משנה כמה המודלים האלה הם מתודולוגיים, הם תמיד, תמיד תמצאו בהם ערך, והם לא יזיקו לכם אף פעם, אני מבטיח לכם. הרבה אנשים סביבי למדו, והמסגרות שאני למדתי, עשו את התוארים שאני עשיתי. חלקם אולי היו תלמידים טובים ממני, אבל מעטים סביבי, אני חייב להגיד, ולא, אולי בצניות, אבל גם לא בצניות, כי זה אני, מעטים סביבי, החצינו את הרקע האקדמי בשגרות העבודה כמו שאני החצנתי, וזה אף פעם לא הזיק לי. זה גם הסיבה שהתחלתי ללמד כשגמרתי תואר שני, ואני לא מצטער על זה לרגע, אז אני מציע לכם גם כן לקחת את הלימודים, לא משנה באיזה קורס, ולהביא את זה לשגרות העבודה, זה תמיד עוזר. דבר, המפתח הרביעי, זה להבין שמנהלי שיווק, מנהלי מותג, חייבים להיות חקרנים ופריקים של מידע, כמקור של ידע עדכני. ידע בתפקיד שלכם הוא קריטי, הוא מחייב אתכם לחקור ולחבר את כל הפרטים לתמונה אחת גדולה. אני קורא זה פס ריאליטי. זה מה שאני מצפה ממנהלי המותג שאני עובד איתם. אף פעם אל תיקחו שום דבר כמובן מאליו, תהיו דבורים חרוצות מאוד באיסוף מידע, אבל תהיו גם, תהיו גם להיות מלכות של דבורים, מתכוון גם לגברים, כן, גם לבנים, מלכות באופן שאתם עושים עיבוד דיאגנוסטי של המידע. אל תתאהבו באנליזה, סליחה על הביטוי, אני קורא לזה ידיים בקקי. אל תתאהבו באנליזה של המידע ובחיבור ובאיסוף של הפרטים, תתאהבו באותו ריגוש שקורה בסוף התהליך, באותו עיבוד דיאגנוסטי שבסופו אתם מגלים אינסייט צרכני או תובנה עמוקה שעוזרת לכם לדייק את ההחלטות שלכם בשיווק. המפתח החמישי הוא שאנשי שיווק לא חייבים לעבוד בדרך המקובלת ואולי גם לא צריכים לעבוד בדרך המקובלת כלשלוח קורות חיים כמו כולם. הם חייבים לעשות שיווק אחר. תשאלו את עצמכם שלוש שאלות עיקריות בתפקיד הבא שאתם עושים, לפני התפקיד הבא. תשאלו את עצמכם איזה עולם תוכן הייתם רוצים לעסוק בו, אילו חברות נמצאות בתוך עולם התוכן הזה שמעניינות אתכם, והשאלה השלישית זה אילו מנהל, מה אתם יודעים על המנהלים שעומדים בראש אותם חברות, מה אתם יודעים עליהם, ומי מבין המנהלים הוא מעורר השראה מבחינתכם. אחרי שיהיה לכם תשובות לשלוש השאלות האלה, תוכלו לעשות פוש, ולהתמקד דווקא בפוש ולא בפול. המפתח השישי, אמרה לי מור שהייתי מטפל בפילים, אז אכן בתור הראשון, הייתי מגיע בימי שישי, למדתי תור ראשון בבאר שבע, והייתי מגיע ביום שישי לספארי כדי שיהיה לי קצת כסף. זה לא בחירה משמעותית, זו הייתה בחירה אופורטוניסטית לעשות קצת כסף, ואמרו לי לטפל בפילים בספארי. אז המפתח השישי שאני הולך לתת לכם זה לא להיות פילים
תהיו פילים, תחליטו אם אתם פילים קטנים או גדולים. כי מה קורה שם במכלה של הפילים? משהו מאוד מעניין אגב. הפילים הגדולים הם קנויים, הם מרצים, הם עושים כל דבר שאומרים להם ומגיעים למכלה אחר הצהריים, כשמסתיים יום מסתיים הטיול שלהם בשטח. הפילים הקטנים הם מאוד מרדנים, הם לא ממושמעים, הם מנסים כל הזמן באמצעות הכוח שלהם, שאין להם הרבה, להפעיל כוח ולפרוץ החוצה ממכלה, אבל הם לא יכולים לעשות את זה מן הסתם. דעו לכם שההחלטה הזאת, באיזה פילים אתם רוצים להיות, פיל גדול או פיל קטן, היא תחליט, תגדיר מראש מנהלים שלא יתאימו לכם, ואולי גם אתם לא תתאימו להם. יש מנהלים שמעדיפים אתכם מרצים, ויש מנהלים דווקא שמעדיפים אתכם עם הרבה אגו, עם דעה, עם רצון להשפיע. למשל, הבחורה הזאת שריאנתי אתמול, לא הסתכלה על התפקיד שלה בשטראוס כמנהלת מותג ג'וניור בהרבה מאוד התלהבות. היא הבינה שהיכולת שלה להשפיע, היא רוצה להשפיע, ובגלל זה היא עזבה מקום מאוד קלאסי שקשה לעזוב אותו. אז זה המפתח השישי. המפתח השביעי, אני יכול להמליץ לכם להסתכל על עולם השיווק במונחים רומנטיים של פסיכולוגיה להמונים, של מערכות יחסים לא רציונליים, של סימני אהבה, של פיתוי שאי אפשר לעמוד בפניו, סוגריים מילקי, של אנחנו מרגישים בנוח, אנחנו מרגישים יפים כשנוח לנו, בסוגריים טבע נאות, ושאנחנו לא דומים לאף אחד אחר, בסוגריים מרצדס. תסתכלו על השיווק במושגים האלה, אם אתם לא מסוגלים להסתכל על השיווק האלה, ואתם צינים, אז אתם תהיו אנשי שיווק, אבל לא תהיו אנשי שיווק מצוינים. והמפתח השישי, לא פחות חשוב, הוא שהיום בעידן האומני צ'אנל, אי אפשר להבין הכל, בטח לא בשיווק. למרות שזה מאוד חשוב לראות את התמונה הגדולה, תנסו להגדיר תחום בשיווק, שבו אתם תהיו מצוינים. אם לא הכי טובים, אז תהיו בין הטובים. ניהול שיווק, בעיניי זה אומנות של ניצוח על התזמורת. אתם לא חייבים להכיר את כל הכלים, אתם לא תכירו את כל הכלים, אבל יש הרבה תחומי התמחות. זה יכול להיות מחקרי שוק, זה יכול להיות ניהול מסע לקוח, זה יכול להיות שיווק דיגיטלי, אסטרטגיה שיווקית. יש תחום מסוים, תבחרו תחום מסוים שהוא באמת, באמת, באמת מעניין אתכם. ובתחום הזה במיוחד תאמצו כל דבר, תקראו מאמרים, תקראו כתובות, תלמדו מהטעויות של אחרים, מהניסיון של אחרים, כדי באמת להיות הכי טובים בתחום הזה. תדעו שאי אפשר להיות טובים בהכל. תאהבו את הצד המחקרי של השיווק. אנשי שיווק טובים חייבים להיות חוקרים מצוינים. הרבה אנשי שיווק לא יודעים לקרוא מחקרים כמו שצריך, ולא מתאהבים בתהליך עצמו. אני טוען שבתהליך המחקרי, בכל מקרה, בסוף התהליך זה תמיד מרגש. גם אם אתם מעלים גירה, אני קורא לזה לעלות גירה, ב-160 תובנות שהיו לכם, זה מאוד מרגש לדעת שדייקתם בתחושות שלכם ובתפיסות שלכם, ובוודאי כאשר התהליך המחקרי מביא אתכם לפינה אחרת לגמרי, לאינסייט אחר לגמרי, שגורם לכם לדייק את ההחלטות שלכם ולחסוך הרבה מאוד כסף ולעשות קמפיינים הרבה יותר יעילים והרבה יותר מדויקים. אז אלו הם 8 מפתחות סופר חשובים, תקפידו לאמץ אותם מעכשיו קדימה בכל דבר שתעשו בקריירה השיווקית שלכם. תודה רבה מיכל על התוספת ואלון, ואנחנו עוברים אליך עופר. עופר עובד, הוא מרצה בעיקר לשיווק דיגיטלי ופיתוח מוצרים דיגיטליים. הוא היה בעברו סגן נשיא לעסקים בתאגיד המדיה האמריקאי AOL. הוא היה מנכ"ל מכאן אריקסון דיגיטל ומנכ"ל של חברות סטארט-אפ בתחומי B2C, וכיום הוא יזם ושותף בחברת ייעוץ לשיווק ופיתוח עסקים. את כל הניסיון הזה עופר מביא לשולחן, להרצאות שלכם. אז אני שואלת אותך עופר, לאן הולך שוק השיווק? ואיך הבוגרים שלנו יכולים להגיע מוכנים לתעשייה המתפתחת הזו? טוב, אז קודם כל, ראיתי פה כמה פרצופים מוכרים, חלקם לא, נעים מאוד. אני הגעתי לאקדמית אונור לפני 11 שנים,
עבר זמן. הייתי אז מנכ"ל של מקאן אריקסון דיגיטל, והשנים האלה לימדו אותי או נותנות לי אפשרות לעקוב אחרי ההתפתחות בשוק הזה, שוק הדיגיטל, שהוא הולך ומתערבב בשוק הכללי, כן? לא צריך לעשות הפרדות קשות מדי. אבל אני זוכר שהגעתי לקריית אונו וגם כשהגעתי למקאן אריקסון, השוק היה מאוד, אז קראו לזה אינטראקטיב, זה היה בעיקר פרסום. זאת אומרת, מי שעשה באנרים יפים, והיה לו כוח קנייה, אז ניצח את השוק הזה. ב-2008-2009 התחילו לדבר על פייסבוק, לא עשו דברים. ואחרי זה, זאת אומרת, אחרי זה הגיעו השנים היפות של פייסבוק, אני זוכר שכל המותגים הגדולים, אמרו, אנחנו נעשה פייסבוק, יהיה בסדר. לא צריך אתר, לא צריך זה, לא צריך ההוא, נעשה פייסבוק. כולם היו בפוקוס על פייסבוק. ואחרי זה הגיעו שנים של מאוד פוקוס על אפליקציית מובייל. זאת אומרת, השוק הזה עבר במשך השנים מכוכב אחד לשני. לכוכבים עבדו, אבל התחלפו. אז זה לא שכוכב כמו פייסבוק נעלם, לא נעלם, אבל כל פעם יש איזה פוקוס אחר, ואנשים מדלגים מפסגה לפסגה, ולאן הולך השוק, לי זה די ברור עכשיו שהשוק הולך, כבר עכשיו, אבל בשנים הקרובות יותר, הולך למקום, בתחום שלי לפחות, למקום שנקרא IDM, Integrated Digital Marketing, זאת אומרת, אנחנו הולכים למקום שבו, כמו שנאמר דרך אגב, צריך לנצח על תזמורת מאוד מורכבת, תזמורת שיש בה עשרות חלקים, או שחקנים. אם מסתכלים מלמעלה, אז רואים את זה. רואים סושיאל, ורואים סושיאל טיק טוק, וסושיאל פייסבוק, וסושיאל אינסטגרם, וסושיאל אחר, וכן טוויטר, לא טוויטר, ופתאום, כמובן, עדיין אנחנו בעולמות של לנהל נכון אתר בית, ולעשות שם SEO ו-SEM, וכל המילים האלה, ולעשות קמפיינים PPC, מבוססי ביצוע, ו... אפיליאט מרקטינג, ופתאום נכנסנו, מה זה פתאום? בשנים האחרונות, משפיענים, אז אל ידם נולדו מיקרו משפיענים. ואחרי זה נכנס, עכשיו נכנס מאוד חזק כל נושא של וויס. חיפוש קולי, שהוא בעצם בקשה, הוא לא חיפוש. אז אתה, בחיפוש רגיל אתה מקבל, אתה רוצה להיות בעמוד הראשון, בחיפוש קולי אתה רוצה להיות האחד, כי יש תשובה אחת, תוצאה אחת. בקיצור, העסק הזה הופך להיות מאוד מורכב, ואני דווקא כן חושב שהעולם עובר ממקום שבו אתה צריך להיות מומחה בדבר אחד, לאו דווקא התמחות, אבל הבנה של עשרות יחידות הבנה כאלה. ואם אתה רוצה להיות מנהל שיווק טוב, סמנכ"ל שיווק טוב ומנכ"ל טוב, אתה צריך להבין, לא להיות מומחה בהכל כמובן, אבל להבין את כל החתיכות האלה בפאזל, והפאזל הזה הוא מדהים לדעתי, אני לפחות מתרגש ממנו. ומה שזה משפיע על אנשים, לדעתי, אנשים הגמישים, הסקרנים, החוקרים, אלה שגם יודעים לזוז טוב מאסטרטגיה לטקטיקה, כן? מניהול, מה שנקרא, להפוך את ההמבורגרים לבד, גם לפעמים, אלה אנשים שיצליחו. האמריקאים קוראים לזה מעבר מאיש מקצוע לאיש מקצועות. אוקיי. זאת אומרת, אנחנו כולנו נצטרך להיות אנשי מקצועות, כולנו, מי שרוצה מאוד להצליח. והעולם הזה הוא מזמין. הוא מזמין כי אתה יכול לחקור את כל החתיכות האלה ב-IDM, ב-Integrated Digital Marketing, לחקור אותם לבד. אתה לא צריך תחקור, תתעסק, תנסה, תבוא ללמוד בקריית אונו כמובן, אבל חוץ מזה אתה לא צריך כלום. אז מה שאני רואה שקורה זה שלפחות חלק מהסטודנטים שלי מתחילים להפנים, להבין ולשחק עם זה, כן, עם הידיים, עם הנושא הזה של IDM, עוד לפני שהשוק מבין את זה. וזה נפלא, זה קטע טוב לי לפחות כמי שמנסה לשתף ידע, לי זה עושה נפלא כי אני רואה את הסטודנטים שלי מהירים יותר מהשוק שבו אני חי. אוקיי, ואני עובד בתעשייה. כל השנים אני עובד בתעשייה. אז אני חושב שהסטודנטים שלנו יוצאים בסוף, או יצאו בסוף, מי שיסיים
אני אבין את כל העסק, יוצא עם ארגז כלים מאוד מגוון ומאוד ישים. זאת אומרת, אתה יוצא לשוק, ארגז כלים שלך מאוד ברור, הוא מאוד, הוא עשיר. ולאן שלא תגיע, או תגיעי, ארגז כלים הזה ישרת אתכם בצורה הכי טובה שיש, כי היום כשאני מסתכל גם על הקורסים שלי, יש לי בתור ראשון מלמד שני קורסים, מבוא לשיווק דיגיטלי וניהול מוצרים, אז ארגז כלים שם מאוד ברור, אבל גם כשאני מסתכל מלמעלה על התואר כולו, אז יש שם כמעט הכל. כמעט הכל. אתה יכול להסתכל שם מרמה של הבסיס של הבסיס של פרסום דיגיטלי, ועד התעסקות עם voice ו-UI ו-UX. אוקיי? הכל חייב להיות בארגז הכלים הזה. וכמובן, מעל זה, צריך לזכור דברים שלפעמים בכל מיני קורסים חפלאפ כאלה שוכחים. אתה לא יכול לצאת לשוק עם ארגז הכלים הזה בצורה יעילה, אם אתה לא עסקת גם בצד האסטרטגי, מתודולוגיות, ראייה אקדמית של הדברים האלה. אוקיי, אתה חייב להבין, אתם חייבים להבין גם את הדברים האלה, ובתואר הזה זה קיים, זה נוכח. אז התנועה בין אסטרטגיה לטקטיקה, בין מתודולוגיה לפרקטיקה. התנועה הזאת, זה מה שקורה בשוק הזה, זה מה שקורה גם בתואר הזה, זה מאוד משמח אותי, אבל הכיוון הוא מאוד ברור. אנשי מקצועות ולא אנשי מקצוע. IDM ולא פוקוס קיצוני בדבר אחד. אוקיי, כשאני מראיין אנשים לעבודה, אז אני מחפש לא את האלה שהם one trick pony, אני מחפש את אלה שיודעים לנהל, אם הם רוצים להיות מנהלים, כן? לנהל אוסף של דברים מאוד, נקרא לזה, מגוונים, מקצועיים ופרקטיים. ולצד זה להבין גם את המתודולוגיה ואת הצדדים האקדמיים. אז זהו, לשם זה הולך. IDM הוא העניין, והגוד ניוז שא' באקדמית אונו לומדים את זה, וב' ההמשכיות של הלימודים יכולה לעשות למי שסקרן, חוקר ותשוקתי לתחום הזה, יכולה לעשות לבד. שום עוד לעשות, הכל פתוח. זאת אומרת, אם אתה רוצה ללמוד איך עושים, איך לשווק את עצמך בשירותי קול באמזון, באלקסה, אז תעשה את זה, קיים. תקפוץ, תעשה. אתה מביא ארגז כלים הלימודים שלך, ועם ארגז כלים הזה אתה לומד. אז זה הכיוון, IDM, ואני חושב שזה מרגש. מי שאוהב שיווק דיגיטלי, זה מאוד מרגש, העושר הזה. וצריך פה כל הזמן לעקוב אחרי התפתחויות, כי טכנולוגיות מתפתחות, פלטפורמות חדשות, אנחנו מכירים את זה. וכמובן, צריך לעקוב אחרי נדידת העמים. יש, העמים זזו, הצעירים זזו מפייסבוק לאינסטגרם, אינסטגרם לטיק טוק, מטיק טוק לסנאפצ'אט, חזרה. צריך לעקוב אחרי זה. אבל חוץ מזה, אפשר לנהל את ה-IDM. אז זהו, אז שיהיה IDM מוצלח לכולנו. לגמרי. תודה רבה, עופר. אכן, תהיו אנשי מקצועות, כמו שהטפת להגיד. נעבור אלייך, נורית. נורית דבוש, חוץ מזה שהיא מהמרצות האהובות פה בקמפוס, היא גם דירקטורית בבנק יהב, ומה שלא יודעים עליה זה, שהיא השתתפה בתוכנית זהו זה, והגשימו לה חלום לשחק עם מכבי תל אביב בכדורסל. אז נורית יקרה, מה צריך לדעת סטודנט שרוצה לבנות את המסע שלו בעולם של דוברות ויחסי ציבור? קודם כל, בוקר טוב. לקחתם לי את ההרצאה שלי היום, אז אני חייבת לה... סטודנטים שלי, שהיו אמורים ללמוד אצלי היום, אז אני אחזיר להם את זה, אני מבטיחה. ככה, קודם כל חשוב לי להגיד כמה דברים. הראשון שבהם, הטיפ הראשון, זה שתסיימו את הלימודי תואר שלכם. אתם עכשיו לומדים, תהנו מחוויית הלימוד. חוויית הלימוד היא חוויה חשובה, היא מאתגרת, היא מסקרנת, היא פותחת עולמות חדשים, אבל הכי חשוב, שגם כשמדגדג לנו ואנחנו רוצים כבר להתחיל לעבוד, חשוב שתזכרו שהייעוד הראשון שלכם הוא לסיים את התואר. כל מי שפונה אליי, אני אומרת לו, תעשה לי טובה, תסיים את התואר. אני לא רוצה להגיע איתך למקום שבו התחלת לעבוד, ואז שכחת להגיש איזושהי עבודה שהיא עבודה אחרונה, ולא ניגשת לבחינה האחרונה, ובעוד 5 שנים, פתאום יש לך תקרת זכוכית, ואתה מגלה שבעצם לא סיימת את התואר. אז קודם כל, סיימו את התואר. יש לכם תואר חווייתי,
כיפי עם נבחרת של מרצים שבאמת עושה הכל כדי שיהיה לכם חוויה שהיא חוויה חיובית ומלמדת. ולכן הטיפ הראשון שאני נותנת לכם זה לסיים את התואר. כשאתם נמצאים באיזשהו אירוע בחיים שלכם, תהנו ממנו. תהנו ממנו ואל תסתכלו מהר מדי על הדבר הבא. הדבר השני, שהוא מאוד מאוד משמעותי בעיניי, תהיו ערכיים. אני יודעת שכל אחד מכם נמצא בקונפליקט שבין סולם הערכים שלו, לבין לכאורה כללי המשחק שאומרים שככל שאתה פחות ערכי, אז אתה יכול להצליח פחות. אז ממש לא. שמרו על הערכים שלכם. קודם כל תהיו אנשים ערכיים. קודם כל תלמדו לא לשקר, לפרגן לחברים שלכם, לפרגן לעצמכם, לדעת שיש גבולות גזרה שלא עוברים, להיות כאלה שלא משתמשים במניפולציות זולות, ולא בשיח שהוא לא מכבד כדי להצליח, אלא תהיו ערכיים, תשמרו על הסולם הערכי שלכם, מניסיוני שלי, אפשר להיות איש ערכי, רצוי להיות איש ערכי, ואין שום סיבה שהערכים יהיו איזשהו חסם בפני הצלחה. הדבר השלישי שהייתי אומרת לכם, זה תהיו אתם. מה שיש לכם זה הטוב ביותר. אל תנסו להיות מה שאתם לא. אל תתלבשו כמו שדורשים מכם להתלבש, או כמו שנראה לכם שצריך להתלבש, אלא תתלבשו כמו שנוח לכם. יש כבר מי שאמר שאת יפה כשנוח לך. אז תתלבשו כמו שנוח לכם, כמו שאתם אוהבים. ותביעו דעות ועמדות כמו שאתם באמת מאמינים בהן. ותתנהגו כמו שאתם באמת, ואל תנסו להיות מה שאתם לא. אנחנו נמצאים היום בעידן שהאותנטיות והאינטימיות זה הדבר הכי חשוב, ומיד כשתהיו לא אותנטיים ותנסו לעשות משהו שהוא לא אתם, זה מיד מתפרש כשקר וזה יוצר חוסר אמון. אז תהיו אתם. אחת ההצלחות הגדולות בתחום הדוברות זה אלה שבאו עם ארגז הכלים האישי שלהם ולא שינו אותו, ולא חשבו שהם צריכים לשנות אותו בשביל להצליח. אז תהיו אתם. וכדי להיות, להצליח ולהתברג בעולם התקשורת, ודאי בתחום של הדוברות, שהוא תחום מרתק, אגב, מרב המנהיגים היום התחילו את תפקידם כדוברים וכיועצי תקשורת, זה המסלול החדש לקידום בפוליטיקה, גם הארצית וגם העולמית, זה שתהיה לכם חוצפה חיובית. אתם טובים? אתם מאמינים בעצמכם? יש פה כוכבים גדולים, אני כל שנה מגלה אותה מחדש, אז תפנו, תפנו, ושתהיה לכם חוצפה חיובית לכתוב מייל שבו אתם מציגים את עצמכם, ואתם אומרים שאתם נעדרי ניסיון, ואתם אומרים שדווקא בגלל שאתם נעדרי ניסיון, אתם בסכנות ותשוקה, ואתם רוצים לעשות את העבודה הזו, ויש לכם ברק בעיניים, ואתם תראו שככל שתהיה לכם חוצפה חיובית, ותפנו לא דרך אנשים ולא דרך קשרים, אלא תסמכו על הכישורים שלכם, אתם תראו שזה יצליח לכם יותר. וכשאתם פונים לכל אדם, מראש הממשלה וצפונה, אתם תראו שאם הפנייה שלכם היא פנייה מכובדת, הם ישיבו לכם בצורה מאוד מכבדת, ותמיד תהיו בזיכרון שלהם ותהיו בפריים שלהם כשהם מחפשים מישהו. העולם של הדוברות הוא עולם שיש בו פחות מחזים, יש בו יותר הזדמנויות שבאות מן הפה אל החוץ. אני חושבת שחשוב שתחשבו מחוץ לקופסה, שתבואו עם יוזמות, שתדעו לקבל גם את התשובה לא. כי אחרי הכל, אתם דוברים של לקוח, וללקוח מותר להגיד לכל יוזמה שלכם שהוא לא רוצה להיות שותף בה, והוא לא רוצה לעשות את זה. ומותר לו גם להגיד לכם, חברים, פה אני לא מסכים לעמדה שלכם. תזכרו, אנחנו לא מנהלים את הלקוח, אנחנו עובדים עם הלקוח. ובמקום שבו אתם מתחילים להרגיש שאתם קצת יותר חכמים מהלקוח, או שהייתם יכולים לעשות העבודה טוב יותר מהלקוח, אז תתפטו ותהיו הלקוח. אתם יכולים לעשות את זה. לסיכום, תהיו סקרנים, אל תעבדו באופן בנאלי. תכירו עולמות תוכן חדשים, ספורט אגב זה אחד העולמות החשובים ביותר בעיניי לפחות. תעסקו בספורט, זה חשוב. אבל אם אני ככה מסכמת, כמו שאני אומרת, אני רוצה לסכם בחוויה שעבר סטודנט שלי לשעבר. אני אומרת את זה לסטודנטים כל שנה, אני מאמינה בזה. מפעל חיי זה הסטודנטים.
אני חושבת שההשפעה שלנו כמרצים, ודאי של הקריירה האקדמית אונו, עם ערכים כמו רב תרבותיות ובנייה של חברה טובה יותר, היא שאם כל אחד מכם יצא עם סולם הערכים הזה, זה בעצם ההשפעה שלנו, ואנחנו כמרצים, כמובן בראשותה של מיכל, יש איזה מין הבנה, הכרה, הפנמה, שאתם כמו הילדים שלנו, אנחנו רוצים שתצליחו, יש לנו... לימור דיברה על הסיפוק הגדול שכשסטודנט או סטודנטית הופכים לקולגה, אז זה באמת הסיפוק הגדול. אבל פעם אחת יש לי סטודנט שהיה דוברו של רוני בר-און, שהיה בזמנו שר אוצר, ובאחת הנסיבות נפגשו עם דובר שס לשעבר, היום דובר עיריית בית שמש רועי לחמינוביץ', ורוני בר-און אחרי 3 דקות פונה אליו ואומר לו, תשמע, אני חייב להגיד לך משהו, נכון שלמדת דוברות אצל נורי דבוש? אז הוא שואל אותו, איך אתה יודע שלמדתי דוברות אצל נורי דבוש? למדתי אצל נורי דבוש, אבל איך אתה יודע? אז הוא אומר, אני כבר מזהה אותם. אני כבר מזהה אותם, אני כבר מזהה את הכלי משחק שהם משחקים בהם, אבל דבר אחד אני כן מזהה, וזה הדבר הכי בולט. הוא אמר לו, אתה מדבר בשיח שהוא שיח מכבד. ואת הדוברים והבוגרים שלי, אני רוצה שיזהו כך. מקצועיות תהיה לכם. ניסיון תרכשו. להיות בני אדם זה בילדין. ואם מישהו פונה אליי ואומר, פגשתי את הסטודנט שלך, ואני אומר לך שהדבר שהכי מאפיין אותו, זה שהוא מנהל שיח שהוא שיח מכבד, שהוא אדם מפרגן, שהוא לא מעביר ביקורת על אחרים בצורה קיצונית ולא ראויה, מבחינתי עשיתי את שלי. זה החלק הכי חשוב. תודה. תודה רבה נורית, יש, תהיו אתם ותהיו ערכיים, יש משפט שאומר, תהיו אתם, כל השאר כבר דפוסים. אז באמת זה הטיפ הכי טוב שאפשר לתת לסטודנטים שלנו. אז באמת תודה רבה נורית, ואנחנו עוברים אליך אבי. אבי וינוגרד, מומחה לאסטרטגיה ולקריאטיב שיווקי, בין כל העשייה שלו הוא גם מקיים סמינרים לתרבות עכשווית בחול. אז אבי, מתי, איך, איפה, כדאי לסטודנטים שלנו להתחיל לחפש עבודה? בוקר טוב לכולם, איזה כיף להיפגש כאן ביחד בפאנל הזה, יחד עם הסטודנטים, ובאמת לנסות לצייר איזושהי תמונה עגולה ורחבה, שנותנת ארגז כלים לתחום שבדרך כלל באקדמיה מזניחים אותו, ובאונו נותנים לו דגש ותשומת לב וחשיבות, כי חלק גדול כי כל מטרת הלימודים היא בעצם אחר כך להמשיך באורח חיים שממשיך את הפנטזיות של תחומי העיסוק, של המימוש העצמי, של ההגשמה העצמית וכל מה שמשתמע מכך. הדבר הכי חשוב שאני נתקל בו בשיחות עם סטודנטים כבר בשנה א', שכשאני שואל אותם, אוקיי, מה הייתה הפנטזיה שלכם? מה אתם רוצים לעשות כשתסיימו ללמוד? והתשובות מבולבלות לחלוטין. בדרך כלל אנשים לא יודעים מה הם רוצים לעשות, אולי ככה, אולי אחרת, וששואלים אותם למה, הטיעונים וההסברים לכך לא תמיד ברורים. ואנחנו כולנו נמצאים במקום הזה בחיים. אנחנו אף פעם לא יודעים מה יהיה, אנחנו אף פעם לא יודעים איך זה יהיה כשנהיה שם. ולכן צריך פשוט לעשות כדי להיות. ולחפש איזשהו תחום, להחליט על איזשהו תחום שנראה שהוא מעניין אותנו, לסמן אותו, לכוון אליו ולהתחיל לחקור אותו וללמוד אותו. ומי שלא לשמע יבוא לשמע. כי הרי מראש הייתה בחירה בספקטרום מאוד רחב של מנהל עסקים, של שיווק, של פרסום, ואז אפשר לרדת יותר לרזולוציות יותר קטנות. אז בתוך הרזולוציות היותר קטנות האלה, א', לכל אחד מאיתנו יש יותר מבחירה אחת שהיא בחירה טובה. וכמו שאמר מיסטר עובד, בוקר טוב לך, שאמר שאנחנו עוברים לעולם שבו אנחנו צריכים להיות גמישים ולעבור ממקצוע למקצוע, אנחנו יכולים. ולא רק שאנחנו יכולים, אנחנו גם נעשה את זה בהמשך חיינו, ואנחנו עושים את זה כאנשי מקצוע היום. אז לסמן מקום אחד ולהתחיל לחקור אותו, זו לא החלטה לוותר על כל השאר. זה איזה סוג של כיוון, של קריאת כיוון שאתה קורא לעצמך, ואתה מתחיל להעמיק באותו תחום,
לרכוש בו ידע, לצבור בו ניסיון, לייצר יתרון מבדל של עצמך, ומן הסתם, כשעושים את זה, מתחילים לאהוב את זה יותר ויותר. ככל שמעמיקים במשהו, אוהבים אותו יותר. וזה מניסיוני ומניסיון של אנשים שאני נפגש בהם לכל אורך הקריירה, ובשלב מסוים, כשהעסק הזה מבשיל, והתחום הזה מפסיק להיות מעניין ומפסיק להיות מאתגר, אתה מחפש את דרכך לכיוון אחר. אבל בפרט לסטודנטים שנמצאים בראשית הדרך, בעיניי אחד הטיפים החשובים ביותר זה לשים את האצבע על איזשהו תחום, איזשהו עולם תוכן, אולי אפילו תפקיד, אבל יותר חשוב זה עולם תוכן מאשר תפקיד, ולהתחיל לחקור את אותו עולם תוכן. ואז להתחיל לתקשר אותו, לתקשר אותו בפייסבוק, לתקשר אותו עם חברים, לתקשר אותו לכל מי שמוכן לשמוע, לעשות סמינרים ועבודות שהן מתייחסות לאותו עולם תוכן, ולהעמיק ולסיים בסופו של דבר את הלימודים עם איזשהו יתרון יחסי ספציפי אישי של כל אחד ואחד מכם. אני בכלל חושב שמחפשים עבודה, ואם מדברים על טיפ של איך עושים את זה בפועל, כדאי לעשות את זה כבר בשנה שנייה. כבר בשנה שנייה להתחיל לחפש את הקשרים, מעגל ראשון, מעגל שני, מעגל שלישי של אנשים שיכולים לכוון אתכם לאן שאתם רוצים, ולתקשר את זה כל הזמן, כי אי אפשר ברגע שמסיימים את הלימודים, מתוך מקום של מצוקה, מתוך מקום של חשש, מתוך מקום של בעצם אין לנו קרקע מתחת לרגליים, אלא רק את הידע שצברנו, להתחיל לחפש מקום עבודה. ברגע שתעשו את זה תוך כדי הלימודים, ותתחילו לייצר את הקשרים הנכונים, מן הסתם, מתוך פריסה מאוד רחבה של חיפוש, תמצאו משהו. ויחד עם ההתמקדות בתחום מסוים שמעניין אתכם, ושבו תעמיקו, יכול לקרות הקסם הזה של תתחילו להשתלב בעולם של אחרי הלימודים בצורה ממש טבעית. הדבר הכי חשוב כשמראיינים בן אדם, ואמרו את זה כבר, כל מי שדיבר עד עכשיו אמר את זה, תהיו בני אדם. מפני שכשאתה רוצה מישהו שיעבוד לידך, יותר משהו יהיה איש מקצוע טוב, חשוב לך שהוא יהיה נחמד. שיהיה לך נעים לעבוד איתו, שיהיה לך כיף לעבוד איתו, כיף לתקשר איתו. אנחנו, למרות הקורונה ולמרות הבידוד, אנחנו עובדים בעבודת צוות, אנחנו זקוקים אחד לשני, וכל אחד שסוחר מישהו לעבודה, או שבוחר לו קולגה לעבוד איתו בצוות, רוצה שזה יהיה מישהו שנעים לעבוד איתו. ובוודאי ובוודאי, נורית, האותנטיות זה הדבר הכי חשוב. אל תפחדו להיות אותנטיים. האותנטיות נותנת אמון, וכשאתה עצמך ואתה עושה מה שאתה מאמין בו, במה שחקרת ולמדת, ואתה מדבר עליו, ואתה יודע על מה אתה מדבר, אתה רוכש את האמון של מי שאתה עומד מולו, והוא מוכן לצאת איתך לדרך. הוא מוכן להתמסר ולהפקיד בידך את הנכסים שהוא צבר עד היום. כי ברגע שאתם הולכים לחפש מקום עבודה, ואתם יושבים מול מישהו שמנסה להציג את עצמו, כדאי שזה יהיה מישהו שאתם סומכים עליו, כי אתם מפקידים בידיו את כל מה שצברתם, וזה צריך להיות מישהו שאפשר לסמוך עליו. אז בין מישהו שהוא מקצועי מאוד למישהו שהוא בן אדם נהדר, אני אבחר את הבן אדם הנהדר, כי אני אוכל ללמד אותו. אני אוכל לתת לו את הידע שצברתי, את הניסיון שצברתי, לשפר אותו. כל עוד אני יכול לסמוך עליו ולרוץ איתו ראש בראש לאורך התהליך. זהו פחות או יותר. אז כמו שאמרתי, אני אסכם את זה. להתחיל משנה שנייה, למצוא נושא, אפילו באופן רנדומלי, שאולי אתם לא שונאים אותו, אפילו אם אתם לא אוהבים אותו במיוחד, תסמנו אותו. ברגע שתתחילו להתעסק בו, אתם תאהבו אותו. עולם תוכן, זה הדרך הכי טובה. לא פלטפורמה טכנולוגית, אלא עולם תוכן. כי הפלטפורמות הטכנולוגיות משתנות, ואתם תצטרכו להתאים את עצמכם במהלך הקריירה שלכם שוב ושוב ושוב במיומנות טכנולוגית כזאת או אחרת. אז עולם תוכן זה דבר נפלא. ולהתחיל לתקשר את זה בכל דרך אפשרית. בפייסבוק בוודאי ובוודאי, באינסטגרם, בטיק טוק, בכל מקום, בוודאי ובוודאי, להתחיל לתקשר את כל מה שאתם עושים. אז תודה רבה לכולם, ואני מקווה שתהיה הצלחה נהדרת. תודה רבה, אבי. תהיו נהדרים ותתקשרו את זה בכל ערוץ. זה ככה מסכם את הדברים האלה.
ואליך, לסכם את, את הפאנל הזה, אורן תורג'מן. אורן תורג'מן הוא המומחה שלנו לשיווק ומחירות. אורן אפילו חי באלבניה 3 שנים כסמנכ"ל השיווק והמחירות של קרלסברג העולמית. לחיים, אורן. אני אשאל, האם לדעתך, אורן, אנשי מחירות טובים חייבים להיוולד כאלו, או שזה עניין נרכש למי שירצה לעסוק בתחום או להתקדם בתחום? קודם כל, בוקר טוב לכולם. אני שמח ונרגש להיות כאן. ולפני שאני עונה לימור על השאלה, אני חייב להגיד שאני הייתי אתם לפני הרבה שנים. אני הייתי סטודנט של המלכה הבלתי מעוררת של כולנו, דוקטור מיכל שפירה, שהייתה מרצה שלי. חבר'ה, נשבע לכם, הכל אפשרי. עשיתי דברים גדולים, ואת הדברים הגדולים באמת אני אעשה עוד בעתיד. אתם יכולים להיות שם. אז זו הייתה הקדמה. ולימור לשאלתך. האם אנשי מחירות טובים נולדו כאלה שהוא קיבלו כלים או מקבלים כלים במהלך הדרך? נהייתי הרבה מאוד אנשי מחירות, כמו שאמרה לימור קודם, חייתי באלבניה, דיברו פה על בירה מלכה. התעסקתי הרבה מאוד שנים בתחום השיווק של קרלסברג, גם בארץ, גם בחו"ל. ומניסיון שלי בניהול אנשי מחירות, אז התשובה היא גם וגם. אני חושב שאנשי מחירות טובים נולדים עם תכונות אישיותיות, כמו פשן, כמו רעב, כמו קריזמה, כמו אינטליגנציה רגשית, לנסות ולזהות מהר את הצד השני, כמו חריצות. אוקיי? חריצות זו תכונה שאם אני מנהל אנשים שאינם חרוצים, מאוד קשה לי לעשות אותם חרוצים. ומצד שני, ויש פה צד שני, אתם תקבלו, אני מבטיח, ראיתי שאני מלמד אתכם בסמסטר הבא, הרבה מאוד כלים, מודלים לניהול מסע ומתן, טיפול בהתנגדויות, כושר, שכנוע, שאותם הם, הם כלים הכי פרקטיים של החיים. בעיניי, הקורס הזה שנקרא ניהול מוכר ומחירות, הוא קורס שהוא פרקטי לחיים. זאת אומרת, מעבר לדעת איך למכור, מי שראה זה, אז זה מוול סטריט, sell me this pen. כן? הרבה מאוד דברים תלמדו בקורס הזה, שיעזרו לכם בחיי היום-יום שלכם, מול המנהלים שלכם, מול הילדים שלכם, אתם נראים לי נורא צעירים, לא ברמה של הילדים שלכם ילדים, אבל יהיו בעתיד בעזרת השם. מול ההורים שלכם, מול קולגות וחברים. אני תמיד אומר שמחירה היא בעצם מתן מענה לציפיותיו ולצרכיו של הלקוח, לתועלתם המתמשכת של שני הצדדים. חבר'ה, תנו תועלת. תנו ערך, value, לעולם, ליקום, לקדוש ברוך הוא, לא משנה למי, קראו לזה איך שאתם רוצים. תנו ערך. ברגע שתתנו ערך, אנשים, הצד השני, ירצה לקבל מכם עוד ועוד ועוד. וזה לא משנה אם הערך הזה זה אהבה, זה לילה בבית מלון, או זה בקבוק או כוס שלי של בירה מלכה. מישהו אומר, אתה יודע בכל בירה מלכה. זה בדיוק הזמן לדבר על בירה דרך אגב, זה בדיוק השעות שהייתי מתחיל לשתות בירה. באלבניה וגם בישראל. אני רוצה לדבר על 4 דברים בעולם המחירות, ואני אומר שוב, זה רק טיזינג לקורס, אני נורא מצפה ללמד אתכם, ונורא שמח לראות אתכם פה. אחד, אל תעבדו עם ההיגיון, תעבדו עם הרגש. דיברו פה לפניי רבים וטובים על הנושא הזה של הרגש, על הפשן, על הרעב, וזה לא משנה מה אתה מוכר. בסוף, אנשים קונים אותך, או אותך. זה 1. 2, תיגעו לאנשים בעצבים החשופים. ברגע שתיגעו לאנשים בעצבים החשופים, אתם תרגישו שאתם מדברים אל ליבם. תרגישו שהם מבינים אתכם. 3, אל תיתנו למצגות ולפירוטכניקה ולדפים להאפיל עליכם. תהיו אתם מרכז העניינים. ראיתי לא מעט אנשים מציגים הצגות את כל הפירוטכניקה. חבר'ה, זה לא מעניין. פשטות. תהיו פשוטים, תעברו לאנשים, בגובה העיניים, תייצרו אמון, תייצרו כנות, זה מה שאנשים קונים. תשתמשו במילים עוצמתיות. זה לא משנה מה באו לקנות מכם. ערך, תשואה. אני עובד היום לא מעט עם משקיעים, שמחפשים את המילים תשואה, אחוזים. תנו להם את זה, אוקיי? כי זה מה שהם רוצים לקנות בסוף.
ביטחון, ודאות. כמו שאמרתי, הסשן של הארבע דקות של לימור הקציבה לי, הוא רק טיזר לקורס שבנינו יחד עם רבים וטובים בקריאה לפני 5 שנים, כי אני חושב שבסוף הקורס הזה הוא קורס לחיים. אני אומר את זה, ואני אחר כך בסוף הקורס מקבל פידבקים מהסטודנטים. אני באמת נורא מצפה לראות אתכם אחד על אחד, לא בזום. בסוף החוויה שלנו כמרצים, זה בדיוק הקשר הזה איתכם. בדיוק להסתכל לכם בלבן של העיניים. בלבן של העיניים אפשר לראות בזום, אפשר לראות יותר טוב, באחד על אחד. ולסיום, הזכרתי כבר את הסרט הזה מוול סטריט, שאני מאוד אוהב אותו, אם אני רגע מנטרל את כל מה שמסביב, אז אני לוקח את הדברים של ג'ורדן בלפורד, תחליפו את השאלה בלמה זה קורה לי, בשאלה מה זה מנסה ללמד אותי, אוקיי? זה גיים צ'יינג'ר. הקורונה, הדבר הזוי הזה שהופך את כולנו בתקופה האחרונה, מצד אחד מאוד מקשה, מצד שני נותן לכולנו זמן, ואני לא רוצה להשתמש במשפטים השחוקים, להפוך את הלימון, אז הוא לא מעניין. חבר'ה אמיתי, בפרקטיקה של החיים, אוקיי? זו הזדמנות מצוינת עבור כולנו, דרך אגב. להסתכל על החיים מחדש. אין לי ספק שכבוגרים שלנו, ואני חבר'ה, כמו שאמרתי, התחלתי את הדבר, אני הייתי כמוכם. עשיתי קריירה של 23 שנים בחברה המרכזית, בקוקה קולה ישראל ובחול, ואני נורא גאה בכל מפגש שלי, לא משנה עם מי, בטח עם סטודנטים שלי, להגיד, חבר'ה, אני בוגר של הקריירה האקדמית אונו. אני ישבתי בכיסא שאתם ישבתם לפני 15 שנה, זה לא כל כך מזמן, נראה לי פחות. ואני מאמין ואני בטוח שבמהלך הקריירה שלכם, בחיים הסטודנטיאנים שלכם בקריאה האקדמית אונו, קיבלתם ועוד תקבלו בטח בעתיד כלים מהרבה מאוד ניסיון, מהרבה מאוד ערך שהמרצים הטובים בישראל יודעים לתת. אז אני אוהב אתכם, ושיהיה לכם בהצלחה ותיהנו מהדרך. לגמרי. תן לי ללמוד. זה חשוב, אין לי ספק שמתוך ה-239 אנשים שכרגע בזום, בוודאות מוחלטת, מוחלטת, כולם יסיימו ובהצלחה. לגמרי. מרחבת, תהנו מהדרך. נשבע תודה לכם, רבה. אני יכול לעשות הכל כדי לחזור להיות שם, נשבע לכם. לגמרי. בהצלחה. תודה רבה רבה אורן, ותודה למרצים שככה נתנו מעצמם לפאנל הזה. אני אסיים ככה ממש, כהמשך השיר למה שאורן פה אמר, הכל אפשרי, העיקר לא לפחד כלל. תהיו אופטימיים, תאמינו בעצמכם, ובעיקר תהיו ענייניים ומעשיים. תתמקדו כמו שהציע אופר. תתמקדו בתחום, תחקרו כמו שאמרו אלון ואבי, ופשוט תצאו קדימה, לא קורונה, שמורונה, שום דבר. תתמקדו, ההצלחה שלכם היא רק בידיים שלכם. אף על פי ולמרות הכל. וזה באמת משהו שחשוב לנו שתיקחו מהמפגש הזה, ואנחנו עוד כמובן נדבר עליו גם בקורס קישורי קריירה ובכלל. אז תודה רבה לכולכם. יום טוב, בהצלחה. יום טוב. בהצלחה לכולם. מיכל? תודה רבה. אלייך השרביט להמשך. תודה רבה חברים, תודה רבה על הטיפים המכוננים האלה. אז אני באמת שמחה מאוד לחזור, ועכשיו הגענו לחלק שלכם, של הבוגרים, שזה אתם, הסטודנטים, תהיו שם מהר מאוד, באותה צורה, ואני סמוכה ובטוחה שחלק מכם יגיעו לכנסים כאלה שלנו לספר על ההצלחות שלהם מול בוגרים אחרים. אז אנחנו נתחיל עם הראשון, יעלה ויבוא רוני שדה, שעכשיו גם למדנו עוד דבר, למדנו שהוא היה שותף של גלעד בתואר, חשוב גם לבחור שותפים טובים, אתם רואים ששניהם הגיעו רחוק, ורוני התברג מאוד מאוד יפה, רוני שמעתי רכילויות מבפנים, במערך הדוברות של עיריית ירושלים, אגב, אפרופו, בהקשר הזה גם, מכרזים מהסוג הזה גם נדרשים לתואר, אז בדיוק עכשיו יש לנו כמה סטודנטים שמסיימים שנה ג' בדיוק עומדים לגשת למכרזים, ואני רואה שבאמת הכלים שרוני קיבל פה מעבר לתעודה שהיא רלוונטית וחשובה מאוד מסייעים לו,
אז רוני, באמת הבמה שלך. ראשון נדבר על, על התהליך שאני עשיתי בקצרה, בחלק השני ככה על כמה טיפים, ואתם יכולים לשאול שאלות תוך כדי או כל מה שאתם רוצים, כי אני פה בשבילכם. לי קוראים רוני שדה, התחלתי ללמוד בגיל 24, תוך כדי התואר הקמתי עסק לכתיבת תוכן שהתפתח עם כל הנושאים שלמדנו. למשל, למדנו יחסי ציבור, אז התחלתי לתת שירותי יחסי ציבור, וכך הלאה. ומסוף שנה א' השתלבתי במקביל לעסק שלי ובמקביל לתואר במשרד יחסי ציבור. הוא היה היחידי שקיבל אותי בארץ, בלי ניסיון, קוראים לו מסר אחד, והוא היה בירושלים. אני גרתי בראשון, נסעתי, השקעתי כדי בעצם להשתלב בתחום של התואר. תוך כדי התואר היה לנו פרויקט שנקרא מצפן לכנסת, פרויקט שמשלב נתמכים כדוברים בכנסת. אני לקחתי בו חלק בתמורה לנקודות זכות, ובמקביל הקמתי מערך דוברות בעמותת פידל לחינוך ושילוב חברתי של ישראלים יוצאי אתיופיה, נתתי שירות לעסקים, עמותות, גורמים חברתיים, והתפתחתי כעצמאי, ובמקביל כעובד פרילנסר במשרד יחסי ציבור הירושלמי שהתחלתי. לפני בערך שנתיים, אני לא אשקר לכם, הרגשתי שהם שעמם לי קצת מה שאני עושה. אני עובד עם עוד לקוח, אני מקדם עוד לקוח, לכאן, לשם, לתקשורת, איזה יופי, אבל חיפשתי להיות חלק מארגון גדול יותר ודינמי מעבר לעסק שאני הקמתי, ואז התחלתי תהליך של חיפוש מכרזים, ולפני שישה חודשים, במאי האחרון, השתלבתי בעצם כאחראי איזום תקשורת בדוברות עיריית ירושלים. איזום תקשורת זה כל תחום, קידום תחום היחד של אגפי העירייה, והיום אני כאן איתכם. זה בקצרה על הקריירה. אתם יכולים לשאול אותי הכל בכיף. אני יכול להגיד לכם, זה הפייסבוק שלי הוא רוני שדה בעברית, אחרי זה אפשר לשאול שאלות ואני אענה לכולם. מה שאני ריכזתי זה דברים שעזרו לי להצליח, בייחוד דברים שעזרו לי להשתלב בתעשייה, כי יש קטע, אנחנו חושבים שאם אנחנו לומדים תואר מסוים, יש איזה במיין, בהתחלה לפחות, מחשבה, שכשיסתיים התואר הכל יקרה מכוח האנרציה, אבל זה לא קורה, ואף אחד לא בא לקחת אותי מהבית כדי שאני אלך לעבוד, בטח לא היום בעידן קורונה, ומה שאני ממליץ כטיפ ראשון, זה להתחיל לחפש עבודה מסוף שנה א', סוף שנה א', אחרי שכבר לומדים את היסודות, להתחיל לחפש עבודה בתחום, בין אם זה שיווק, יחסי ציבור, פרסום, מכירות, כל אחד ואחת במה שמעניין אותם, ככה אני לפחות עשיתי וזה עבד. היתרון בזה הוא שאתם מסיימים את התואר, אתם לא בוגרים של תואר בלבד, אתם בוגרים של תואר פלוס שנתיים ניסיון, ואז אתם מגיעים לשוק עם דרישות יותר, עם מעמד אחר, עם יכולת להסתכר בצורה שיותר גבוהה, ואני אומר לכם בתור התחלה, אל תצפו למשכורות עתק, כאילו לא יהיה הפתעות בהתחלה, בהתחלה השכר הוא שכר התחלתי, צריך לעבור אותו, ואחרי זה צומחים, אוקיי? טיפ נוסף שאני יכול להגיד לכם, זה שלפעמים לא יענו לכם למיילים, אפילו הרבה פעמים לא יענו למיילים של ההצעות של הקורות חיים שלכם, וכמו שנורית אמרה, לפנות לכל אחד, אני מאוד, מאוד מאמין בזה, ואני ממליץ גם לגשת פיזית לאנשים. עכשיו, מה זה לגשת פיזית לאנשים? אנחנו בעידן של קורונה, הרוב קורה בזום, אבל להשיג מספרי טלפון ולנסות לתפוס אנשים ולהגיד, אני רוצה לעבוד בחברה שלך, תסתכל ששלחתי לך קורות חיים בוואטסאפ, לנסות לתפוס את האנשים בצורה האישית ביותר. אני יכול להגיד לכם שפעם רציתי תפקיד של עוזר שיווק באחת החברות, ומה שעשיתי זה שלחתי קורות חיים וראיתי שלא עונים לי, אז מה שעשיתי זה ניגשתי לחברה בצורה פיזית, חיכיתי שמישהו יפתח את הדלת החשמלית בכניסה, התגנבתי אחריו ושמתי את הקורות חיים על השולחן של המנהלת משאבי אנוש, ועשיתי עוד כל מיני דברים כדי בעצם לבלוט בשטח וכדי להשיג את מה שאני רוצה בתחום. חלק עבד, חלק עבד פחות, אבל אני יכול להגיד לכם שלפעמים הגעתי לכל מיני מקומות בלי לתאם רעיון, ופתאום ישבו איתי לרעיון. אני אומר חלק עבד וחלק עבד פחות,
אבל זה עוזר לכם בסופו של דבר להתקדם לעבר קריירה בתחום. עוד דבר שאני ממליץ, זה יש לכם תרומה לקהילה, יש לכם 36 שעות של תרומה לקהילה. נכון, מיכל? זה עדיין קיים, נכון? כן, כן, המחויבות הקהילתית. רוני מדבר על המחויבות הקהילתית. אז תנסו תמיד לעשות את כל מה שאתם מחויבים אליו בתחומי השיווק. למשל, לקחת עמותה שצריכה עזרה בשיווק, ולעשות לה את השיווק. ככה אתם תצברו ניסיון בסופו של דבר. ועם הניסיון הזה תוכלו להגיע לדבר הבא שאתם רוצים להגיע אליו, ותוכלו להגיד שיש לכם ניסיון ב-X, Y ו-Z. כל הזמן לחשוב איך לצבור ניסיון. עכשיו עוד דבר, יש הרבה עבודות בתואר, בייחוד עכשיו בתקופת קורונה, אני בטוח שעוד יותר יש עבודות במקום מבחנים. תנסו לעשות את העבודות על עסקים אמיתיים שצריכים אתכם, לא רק על חברות ענק. השאיפה הרבה פעמים זה לקחת חברת ענק, ולעשות עבודה לתואר ולהגיש אותה, קבל ציון גבוה וזה יפה מאוד והכל. אבל תנסו לקחת עסקים שזקוקים לאנשי שיווק, ללוות אותם, לראות שהרעיונות שלכם באמת מצליחים להניב פירות ושאתם משתפרים כאנשי שיווק. זה אחד הדברים מאוד מאוד, אחד הדברים שמאוד מאוד עוזרים גם להשתפר כל הזמן. ואני ממליץ לכם גם כשאתם עושים עבודות כאלה ומלווים עסקים, גם להציג אותם תמיד למי שאתם כותבים עליו את העבודה. למשל, לקחתם רשת של פלאפל ועשיתם להם מיתוג מחדש, אז לא להישאר ברמת העבודה, ללכת למנכ״ל של הרשת ולהציג את העבודה ולהציע. אוקיי, עכשיו הרבה פעמים יכול לקרות מצב שאותו בן אדם מחפש שיווק והוא מתלהב מכם. ולוקח אתכם אחרי זה לעבודה, עוזר שיווק, מנהל שיווק וכן הלאה. קשרים באמת קורים בין אנשים. בממד האנושי חשוב מאוד לעבוד עליו, לא להסתפק רק בלשלוח מיילים, לא להסתפק רק בלפתוח כרטיס ב-all jobs ובכל אתרי הדרושים, ממש להגיע פיזית כמה שיותר קרוב לאנשים שמקבלים את ההחלטות. עכשיו אני יכול להגיד לכם מבחינת מורל, יש הרבה אנשים שאומרים, שמעתי שבמקצוע הזה ככה וככה וככה, אין עבודה, קשה להגיע לתפקיד וכן הלאה. תתרחקו מהם, תתקרבו לאנשים אופטימיים. ואני לא מדבר על אנשים שעפים על עצמם ולא מחוברים לשטח, אבל תתקרבו כמה שיותר לאנשים שמאמינים שאפשר להתקבל לעבודה, שמאמינים שהכל אפשרי. עכשיו, הכל אפשרי ברמת חיבור לקרקע, לא ברמת ניתוק, אבל זה מאוד מאוד חשוב לבנות את האנשים שאתם עובדים איתם, גם את החברים שאתם בוחרים לחיים, כי זה משפיע מאוד גם על הקריירה. ועוד דבר שאני יכול להמליץ עליו, שמאוד עזר לי. תמיד שרציתי איזשהו תפקיד בדרך, או איזשהו לקוח לגייס לעסק שלי, תמיד שאלתי את המרצים, או את האנשים שכבר היו שם לפניי, איך הגעתם לאותו תפקיד? מה השלבים שעברתם כדי להגיע לאותו תפקיד, ולהתקבל אליו בצורה שהיא הכי מדויקת וכן הלאה, אוקיי? תשאלו את האנשים שהיו שם כבר, הם יודעים איך להגיע לשם, ייתנו לכם חצי מהדרך, וחצי זה התכונות שלכם וההישגים שלכם, וביחד משלימים דרך מלאה למטרה ולהצלחה הפרטית שלכם. יש בדרך מצבים שאנשים לא יענו לכם, שאנשים לא ישתפו איתכם פעולה, שאנשים, כמו שנורית אמרה, אנשים יגידו לכם גם לא. הרבה פעמים, אני יכול להגיד לכם, בתחום יחסי הציבור, עבדתי עם חבר כנסת בין היתר, הייתי בא אליו עם יוזמה, בוא תעלה לרעיון פה, תעשה פרובוקציה שם, תבלוט יותר במקומות כאלו וכאלו, והוא אמר לי, אני לא רוצה. אז כל עוד זה לא, כל פעם לא קיבלתי את זה, וזה חלק מהדרך, וככל שמקבלים אותה יותר, וככל שהולכים בגישה אופטימית, והולכים עם הערכים, אז אפשר להגיע בסופו של דבר למטרות, וזה לא בשמיים, זה על הקרקע, אנשים הגיעו, אנשים היו שם לפניכם, אתם תהיו שם עוד מעט. בנוגע לדברים שאמרו לגבי השלמת התואר, נרשמתם לתואר, אתם מסיימים אותו לגמרי, בצורה הכי טובה, אף עבודה, כל עבודה שתהיו בה, כל מקום שמתקבלים, לבוא ולהגיד, אנחנו סטודנטים, להסביר מה אתם צריכים, להסביר שאתם צריכים מדי פעם לצאת למבחנים, לצאת למקומות וכן הלאה, ללמוד, וזה בסדר. אני יכול להגיד לכם שסביבי עובדים גם סטודנטים בעיריית ירושלים, סטודנטים בדוברות, וזה בסדר, ומתחשבים בהם, וכל עוד אתה מוכיח את עצמך,
כל עוד אתה בא באמת לעבוד, ולא לשתות קפה ולעשן סיגריה בפינה, כל עוד אתה בא באמת לעבוד, אתה תצמח ותצליח, וזה אפשרי, וזה לא בשמיים, זה על הקרקע. שאלות? כן, רוני, יש לי שאלה. יעל. יעל, כן, יעל. מה אתה חושב כרגע עם המצב של הקורונה מבחינת מציאת עבודות, אם זה משהו ש... אם זה משהו שאפשרי? איפשהו זה מרגיש שזה קצת פוגע כאילו באפשרויות שלנו. משהו להתקע, תחזרי על זה נראה לי. אז אני אגיד דבר כזה, קודם כל המדינה נמצאת במצב עם כמות מובטלים לא מעטה, אבל יש גם באתרי דרושים, ויש גם באתרי משרות שונים, ויש גם דרך חברים הזדמנויות כל הזמן. אנחנו נמצאים בעולם, בייחוד בשיווק ויחסי ציבור ופרסום, בעולם של כיסאות מעופפים, כי מי שלא מוכיח את עצמו, עם הזמן לא נשאר, ומתפנים תקנים כל הזמן. אז הרבה נחישות, הרבה התמדה, לא לתת לזה להשפיע עליכם. זה לא בוחרים בכם כי אתם לא מספיק טובים. לא בוחרים בכם הרבה פעמים כי יש המון מועמדים לכל משרה, אבל להתמיד, להמשיך בדרך הזאת, לראות איך אפשר לשפץ קורות החיים שהם יהיו הכי מבריקים שאפשר, הכי מיוחדים ואמינים, ולא לוותר. ודווקא עכשיו יותר מתמיד, להכניס את השילוב התעסוקתי הלא קונבנציונלי למשוואה. מה זה אומר? נגיד, אתם רוצים להתקבל לחברה, איזה חברה? תנו לי חברה. אתם רוצים להתקבל לקוקה קולה, לקחת האוטו, לקחת מסמך של קורות חיים באוטו לקוקה קולה, לחפש שם את מנהלת משאבי אנוש ולשים לה את זה על השולחן. אוקיי? לא לפחד מהשיטות האלה. לעשות את זה, ואם אתם לא רוצים לנסוע ולא רוצים להגיע ממש פיזית, אז לפחות להשיג טלפון של בעל תפקיד, יש מלא קבוצות ומלא מקומות שאפשר להשיג טלפונים, ואם אתם צריכים טלפונים בדברים שיש לי, אני תמיד יעזור ותמיד אחבר, ולהתקשר לאנשים ולהגיד להם, אני רוצה לעבוד בחברה שלך, אני רוצה לבוא, לפחות להתראיין, להציע מה שיש. אוקיי, תודה. אני מקווה שעזרת. כן. עוד שאלות? יש לי גם שאלה. עם רבקה. אני נגיד, אין לי עדיין קורות חיים, לא הצבתי אותם, ואני חושבת על זה, הרבה על איך לעשות את זה, כי אני כאילו עוד לא קיבלתי כל כך איזושהי תמונה על איך לעשות את זה כמו שצריך, ואיך להתאים את זה לסוג עבודה שאני רוצה. אז זו השאלה שלי, כאילו יש משהו שכדאי לרשום בקורות חיים, או להתנסח בצורה מסוימת, איך כדאי לעשות את זה? אני יכול להמליץ על כמה דברים. דבר ראשון, לקחת פורמט של קורות חיים של אדם מצליח, ולהעתיק את המודל, כמובן לא את התפקידים, כי עוד לא עשית תפקידים, אבל את המודל בבנוי, ולתת את זה ליחידה להכוון קריירה של הקריירה האקדמית אונו, לעבור על זה לפני שאתם שולחים. אני יכול להגיד לכם שעשיתי את זה כמה פעמים, ועזרו לי כל פעם, בצורה מאוד מהירה גם. תודה רבה, תודה. נכון. ורבקה, את עכשיו באמצע שנה ב', נכון? בסמסטר א', בסמסטר הבא יש לך את הקורס של לימור המהממת, שהקורס כאילו ממש מיועד לזה. אז לכל הנושא של באמת לדייק את הכיוון התעסוקתי שלכם, איך להציג את עצמכם וכו', אבל היחידה לכוון קריירה של הקריאה האקדמית, תשתמשו בה כל הזמן גם. זה משהו שהוא פעיל עכשיו? בוודאי, מאוד, מאוד מאוד פעיל. סבבה, תודה. עוד שאלה למישהו? או מישהי? יופי. אז תודה רבה לרוני, ובאמת רוני הוא נכס מאוד משמעותי. ובדיוק רוני, יש לי פה על השולחן, אתה זוכר את זה? שנתת לי, רוני פתח את המשרד. פתאום ראיתי שזה פה לידי, בשולחן העבודה שלי. רוני באמת כל הזמן שומר על קשר, וגם אנחנו איתו. אז באמת הוא עשה איזה אירוע. והנה, יש לי פה תהילים שכתוב עליהם מיכל. מאוד מאוד ריגש אותי. וזהו, ורוני באמת בחור מאוד מאוד מיוחד ובאמת נהדר שהוא מוכן לסייע ולעזור לכם. זה נהדר. כל מי שרוצה לפנות, רוני שדה בפייסבוק בעברית ואני אעזור. נהדר, אין גם בוחר רוני. ועכשיו נעבור מעולם הדוברות לעולם השיווק הארדקור, ונראה איך סטודנטים שלנו יכולים ממש ממש להתקדם ולהגיע לצמרת של ארגונים.
אז אני חושבת שהמותג בירה מלכה הוא אחד המותגים הבולטים בשוק הישראלי היום כמותג בירה, כאילו שלא שייך לחברה המרכזית או קוקה קולה או טמפו, ומי שהתחיל שם כמנהל שיווק, התקדם, והיום הוא המנכ״ל, זה גלעד מלכה שלנו. אז גלעד, אני ממש מתרגשת להציג אותך. אהלן, נעים מאוד. אין מה להתרגש, מיכל, זה רק אני. אבל אני מתרגש. האמת שאני מתרגש להיות כאן, זה פעם ראשונה שאני מעביר הרצאה בזום, זה מאוד מאוד נחמד. אז קודם כל, אני חייב להגיד שהקשבתי לכל הפאנל, וכמובן לרוני, ואמרו פה תובנות מאוד מאוד חשובות, ואני הולך לחזק אותן, אני פשוט הולך להביא טוויסט שהוא קצת הפן האישי שלי. אז אני קצת אחזור על דברים, כי כנראה שאנשים עם קריירה לכולם יש תובנות יחסית דומות. ראיתי גם כמה חבר'ה כותבים דברים, זה דבר חשוב. אז אני פשוט אגש לזה. אז קודם כל, בוקר טוב ונעים מאוד, או צהריים טובים כבר. אני גלעד, בן 35, למדתי בקריירה אקדמית אונו, דרך אגב, בין 2013 ו-2016, לא כזה מזמן בכלל. הייתי אצל נורית, הייתי אצל אופר, אצל מיכל, אצל לימור, למדתי מהם המון. היום אני גר בגליל, נשוי פלוס חתול, והסיפור שלי הוא כזה. לפני 15 שנה, עוד שהייתי חייל, התחלתי לבשל בירה בבית. היום המון עושים את זה, כמעט כל אחד מכיר מישהו שעושה את זה, אבל לפני 15 שנה הייתי ממש מהראשונים בארץ. וב-15 שנה האחרונות בעצם עשיתי כל תפקיד אפשרי בתעשיית הבירה, עד שבתחילת השנה הזאת התמניתי להיות מנכ"ל בירה מלכה. והשוס הוא שמעולם לא הגשתי קורות חיים בדרך, ואני אסביר. אז בעשר דקות האלה שנתנו לי, אני שם טיימר רגע, אני אשים לי טיימר, אז בעשר דקות האלה שנתנו לי, אני אספר לכם על התובנות והסיפורים שאני אספתי בדרך ושהובילו אותי לכאן, ומראש חשוב לי להגיד, אין איזשהו משהו שמתאים לכולם ושנכון לכולם, כל אחד מה שנכון לו ומה שמתאים לו, אני אספר לכם את התובנות שלי ומה שהתאים לי בתוך הדבר הזה. אז התובנה הראשונה שלי שכבר נאמרה, אני רק אחזק אותה, זה חפשו את התשוקה שלכם, חפשו את מה שאתם אוהבים, חפשו את תפקיד החלומות שלכם. אני יודע שיותר קל להגיד את זה ויותר קשה לבצע את זה, אבל אני באמת מסכים עם אבי לדעתי שאמר את זה, שחשוב מאוד להקדיש לזה מחשבה אמיתית. והנה כמה שאלות שיעזרו לכם, שיכווינו אתכם, נקרא לזה ככה. אז קודם כל תחשבו במה אתם טובים, מה הפורטה שלכם בעולם הזה, במה אתם חזקים, מה החברים שלכם יודעים שפונים אליכם בשביל הדברים האלה, ומה עושה אתכם מאושרים מבפנים, מה גורם לכם לריגוש, מה מרתק אתכם, מה גורם לכם לעשות אותו ולאבד תחושת זמן. אתם יכולים לעשות את העבודה הזאת או התפקיד הזה ולא להרגיש שאתם קמים בבוקר לעבודה, מדהים, אני לא הרגשתי שאני קם בבוקר לעבודה כל השנים האלה כמעט. אז תעשו עבודה אמיתית עם עצמכם ותתייעצו עם אנשים כמה שצריך כדי למצוא את הדבר הזה. אני מראש אומר, זה קצת עניין של מזל וזה לא תמיד פשוט למצוא מהשלב הראשון, אבל אני אומר את זה כי ברגע שאתם יודעים מה אתם רוצים לעשות עם החיים שלכם, או שיש לכם איזה תפקיד חלומות שאתם רוצים לגשת אליו, הרבה יותר קל לכוון את הלימודים שלכם, את הקריירה שלכם, את ההתמחויות שלכם בדרך לשם. אז והסיפור הראשון שלי זה איפה אני מצאתי את התשוקה שלי בתוך הדבר הזה. אז בעצם, כמו שאמרתי לכם, התחלתי לבשל בירה ב-2005, ואיפשהו ב-2006 השתתפתי בתחרות בישול בירה, תחרות בישול בירה ביתית, וכל התחרות הזאת הייתה בחסות של מותג בירה של טמפו, כמו שמיכל הזכירה, המותג נקרא סמואל אדמס, אפילו לקחתי מקום שני בתחרות הזאת, היה מאוד מאוד נחמד, אבל מה שתפס את העין שלי בתחרות הזאת, זה בחור שהסתובב שם, היה לו קוקו, הוא היה נראה לי הדבר הכי מגניב בעולם, הוא הסתובב שם כמו טווס, היה ברור שהוא האבא והאימא של האירוע הזה, הוא הסתובב בין כולם ולחץ ידיים ושתה בירה ועשה לחיים והיה נחמד, והוא גם הגיע אליי, ומסתבר שהתפקיד שלו זה מנהל מותג סמואל אדמס, הוא היה מנהל מותג הבירה שנתן חסות על כל התחרות הזאת, והוא הפיק את האירוע הזה, ובעצם הוא היה בעבודה, וגם הפרס מקום ראשון בתחרות הזאת הייתה טיסה לארצות הברית ביחד איתו, לעשרה ימים למבשלה, ואני הוקסמתי. עד אז חשבתי שאני רוצה לבשל בירה, וברגע שפגשתי אותו, הבנתי שלהיות מנהל מותג של בירה, זה שאיפת השאיפות בחיים שלי, וזה החלום, וכיוונתי לשם. ואם להיות אמיתי איתכם ועם עצמי, לא היה לי מושג מה זה אומר להיות מנהל מותג,
בזמן שהחלטתי שזה מה שאני רוצה להיות מנהל מותג, אבל מה שכן זה שסימנתי מטרה. וברגע שסימנתי את המטרה הזאת, היה לי הרבה הרבה יותר פשוט לגשת לכל דבר שעשיתי, ואני מסכים עם מוני דרך אגב, חצי מהעבודות שעשיתי בתואר היו קשורות לבירה, כי רציתי ללמוד ולחקור את התחום הזה כמה שיותר, ובאמת גם שלחתי את זה לאנשים וגם התייעצתי, וזה עזר לי ליצור רשת של קשרים עם כל מיני אנשים מהתעשייה. אז זה הסיפור הראשון שלי, והתובנה הראשונה, חפשו את התשוקה שלכם, חפשו את הדרים ג'וב שלכם. תובנה שנייה, היא נאמרה כאן באופן כזה או אחר, אבל הצלחה מתרחשת כשמזל פוגש יכולת או מוכנות, ואני אסביר. אנחנו יכולים לשלוט בחלק מהדברים בחיים שלנו, אבל לא בכל הדברים בחיים שלנו, חלק מהדברים מגיעים במזל, לצורך העניין, כמו המזל שהיה לי שהבנתי שאני רוצה להיות מנהל מותג של בירה, אבל הכוונה, מה שאני רוצה להגיד זה שאנחנו חייבים להיות מוכנים ב-100% כשתגיע ההזדמנות. ההזדמנות היא עניין של מזל, אבל להיות מוכן לתפוס אותה, זה כבר בידיים שלכם. בלי היכולות המתאימות, לא יעזור לנו שנדע מה אנחנו רוצים לעשות, אנחנו חייבים להתכונן להזדמנויות שיבואו בדרך. כשאני הבנתי מה אני רוצה להיות, עדיין לצערי לא היה, או אולי גם לשמחתי, עדיין לא היה את התואר לפרסום ותקשורת שיווקית בקריירה האקדמית. אז מה שעשיתי זה בעצם לקחתי כל קורס אפשרי שהיה בישראל, למדתי קורס פרסום ויחס בבית ספר, ועשיתי קורס ניהול השיווק במרכז הישראלי לניהול, וקראתי כל ספר שיכולתי לשים עליו את הידיים שקשור למיתוג ולשיווק. כמובן אותו דבר במקביל עשיתי לעולם הבירה, קראתי עשרות ספרים על בירה ועשרות ספרים על שיווק ושיווק, מיתוג, פרסום, קופירייטינג, הייתי חבר בפורומים, בדיונים, לדעתי הייתי החבר ה-30 במנהלי שיווק מצייצים, שגם הבעלים שם הזה, אמיר שניידר, הוא גם שחגג אתמול יום הולדת, הוא גם איש הקריאה האקדמית. נכון, איש הקריאה האקדמית, בוגר שלנו, מחויב לגמרי. נכון. ויצרתי קשרים עם אנשים בתעשייה, כלומר, כשתגיע הזדמנות, אני אמרתי לעצמי שאני חייב להיות מוכן, וכך היה. אז הסיפור השני שלי, אז התובנה השנייה זה, תהיו מוכנים למצב הזה שהמזל יקיש בדלת, והסיפור השני שלי זה כשהמזל יקיש בדלת שלי. אז בעצם היה פוסט, כמו כל מה שאנחנו עושים רוב הזמן, אנחנו מדפדפים בפייסבוק, וראיתי פוסט, הפוסט הזה היה של מנהלת שיווק בחברה שעבדתי בה כמה שנים לפני כן, וראיתי שהיא כאילו שואלת שאלות על רילוקיישן לבוסטון, כלומר הבנתי שהיא הולכת לעשות רילוקיישן לבוסטון ביחד עם הבן זוג שלה, ובעצם התפקיד שלה, שזה היה תפקיד חלומות בחברה של קידום ושיווק של בירות קראפט מכל העולם, היא הייתה מנהלת שיווק, והתפקיד הזה עומד להתפנות. הייתי בן 29, הייתי בסוף שנה א' בתואר הראשון, בקריירה האקדמית אונו, וברוב חוצפתי התקשרתי למנכ״ל שהכיר אותי וידע מה היכולות שלי והאמביציה שלי, ואמרתי לו, אמיר, אני רוצה להתמיין לתפקיד. ובגלל שהוא הכיר אותי והוא הכיר את היכולות שלי, הוא בכלל הסכים, וגם בגלל ששמרתי איתו על קשר טוב ועל נטוורקינג נכון, הוא הסכים בכלל לקבל אותי, אני חושב שאף מנכ״ל בשום חברה אחרת לא בהכרח היה מסכים לקבל אותי בכלל, בפוזיציה של סטודנט בשנה ראשונה, בתואר ראשון, הוא כן ידע שעשיתי המון קורסים, והוא כן ידע שאני פריק של התחום הזה, גם של בירה וגם של שיווק, כי התחום הזה פשוט ריתק אותי בפני עצמו, אני למדתי אותו כי אהבתי אותו, לא כי הייתי צריך ללמוד אותו. ובראיון אמרתי לו, וזה מתחבר גם למשהו שרוני אמר, אמרתי לו, תקשיב, אמיר, אני סטודנט, אני בתואר ראשון, אני יודע שאני יכול לעשות את התפקיד הזה, אבל אני יכול לתת לך 80% מהזמן, ואני דורש גם, מבקש, 80% מהשכר, אבל אני מבטיח לך שאני אקבל, שאתה תקבל 120% מהתפוקה שלי, אתה תקבל את כל כולי לתוך התפקיד הזה, וכך היה, הוא השתכנע מהדבר הזה, והוא אמר, אני מניח שהוא אמר לעצמו, כאילו, מה כבר יש לי להפסיד, אני מכיר אותו, הוא אמביציוזי, סליחה שאני תופח לעצמי פה על השכם, יש לו יכולות, והוא רוצה 80% מהשכר, והוא מבטיח לי 120% תפוקה, מדהים, אני בתור מנכ״ל היום גם הייתי שמח לשמוע דבר כזה, ואכן התקבלתי, וזו הייתה ההזדמנות הגדולה, אני חושב, הראשונה שעשיתי, וזה באמת מתחבר לכל הדברים שצריך קצת חוצפה וצריך להעיז, וזה בעיקר מתחבר לתובנה השנייה שאמרתי זה, כשהמזל מגיע תהיו מוכנים אליו, תהיו מוכנים, תשקיעו בלימודים, תשקיעו בכל מה שאתם עושים, אל תעסו כדי להגיד עשיתי.
מה שמוביל אותי לתובנה השלישית זה תתחילו לעבוד. אמרה, להבדיל מנורי דאבו שאמרה, אולי תשקיעו בלימודים וזה, אז אני, קודם כל אני האחרון שיגיד משהו בניגוד לנורי דאבו שאני מעריץ, אני רק אגיד שאני חושב שחייבים כמובן לסיים את התואר, אבל חשוב מאוד מאוד לעבוד תוך כדי. אני מהשנייה שהשתחררתי מהצבא, ועוד הייתי שנה וחצי, כמעט שנתיים בקבע, עד עכשיו לא הפסקתי לעבוד, אולי הקורונה קצת הרסה את זה, אבל חוץ מזה אני כל הזמן עבדתי, אף פעם לא הייתי סטודנט במשרה מלאה, תמיד הייתי עובד במשרה מלאה וגם סטודנט על הדרך. היה לי ברור, ואני חושב שזה נכון לכולם, וברור לכולם שניסיון תעסוקתי מעשי הוא חשוב ביותר, ועוד משהו שאני מסכים עם רוני זה, חבר'ה, צריך להתחיל בתחתית של התחתית. אני בעבודה הראשונה שלי, אחרי הצבא, ניקיתי שירותים בממשלת הבירה הראשונה שקמה, ניקיתי שירותים והייתי ברמן והייתי איש מחירות, ועשיתי ככה ועשיתי שמה, ואף פעם, אף פעם לא ציפיתי ליותר ממה שאני צריך, אף פעם, אף פעם לא אמרתי לבוס שלי או למנהל, זה לא התפקיד שלי. אני חייב להתעכב רגע על המשפט הזה, אל תגידו בחיים למנהל שלכם, זה לא התפקיד שלי. אם מבקשים מכם, כנראה שצריך את העזרה הזאת, ותחשבו שאם ביקשו מכם משהו שהוא לא התפקיד שלכם, ותגדילו ראש, יזכרו לכם את זה לחיוב, אם תקטינו ראש, יזכרו אתכם בתור מקטיני ראש, אז זה חשוב. דבר נוסף, כשאתם באים למנהל שלכם ומתעוררת בעיה, אז תחשבו רגע לפני שאתם באים אליו עם הבעיה, תחשבו רגע על פתרון שאתם יכולים להציע לו, ותבואו אליו עם בעיה וגם עם פתרון, הצעה לפתרון. לא בהכרח הוא יקבל את זה, אבל הוא מאוד יעריך את זה, וגם רוב הפעמים הוא יקבל את זה. אני ממליץ, תכתבו מאמרים בתחום שלכם, תהיו מעורבים, אני לא יודע, היום יש ולוגים, זה כבר, שם אני מרגיש זקן, תהיו מעורבים בקבוצות פייסבוק של התחום שלכם. אם אתם טובים בעמידה מול קהל ואוהבים את זה, תעשו את זה כמה שיותר. תהיו תמיד הנציגים בחברה שעושים את הפרזנטציות שמציגים, תבלטו, זה מאוד מאוד עוזר לבלוט, הרבה אנשים לא אוהבים עמודה מול קהל, אם אתם טובים בזה, תעשו את זה, אם אתם מפחדים מזה, תלמדו את זה ותעשו את זה, זה סופר סופר חשוב. ותובנה רביעית ואחרונה, וגם זה נאמר כאן כבר, אין באמת יעד להגיע אליו. בסופו של דבר, היעד הוא הדרך, תהנו מהדרך. תהיו בני אדם, תחייכו, תהיו חיוביים, תעזרו לאחרים, תמיד. אל תעבדו בשביל הכסף, זה לא מה שמשנה, מה שמשנה זה ליהנות. אנחנו קמים בבוקר, הולכים לעבודה, אנחנו בין 8 ל-12 שעות ביממה בעבודה, אתם חייבים ליהנות ממה שאתם עושים, ולא לסבול מזה. אז באמת אני ממליץ מאוד מאוד ליהנות מהדרך. דרך אגב, אם אנחנו חוזרים לדרך שלי, אז בשנת 2014 הגעתי כבר להיות מנהל מותג, ואחרי כמה שנים באמת התקדמתי עד לכדי מנכ״ל, וגם את זה קיבלו אותי בלי קורות חיים, פשוט הייתי מנהל השיווק של בירה מלכה, המנכ״ל אחרי שנתיים הבין את היכולות שלי, והוא רצה בעצמו מנוחה, והוא הזמין אותי, והוא ביקש ממני לעשות את התפקיד פשוט, וככה היה לי כל הדרך, פשוט עברתי מתפקיד לתפקיד, בלי להגיש קורות חיים, מהתפקיד הראשון ועד תפקיד מנכ״ל. אז חפשו את התשוקה שלכם ותפקיד החלומות שלכם, תהיו מוכנים למזל כשהוא ידפוק על ידי מוכנות, תתחילו לעבוד וכמה שיותר מהר, אבל בעבודות שקדמו אתכם לעבודת חלומות שלכם, ותזכרו שאין יעד, והיעד הוא הדרך, ותהנו ממנה. זהו, תודה. יעד, אפשר לשאול שאלה? בוודאי. יש לך טיפים לנטוורקינג? זה מצ... יש קורסים של אומנות הנטוורקינג, ואני חייב להודות שזה הגיע לי באופן טבעי. תחשבו על חברה טובה שהייתם רוצים להיות איתה בקשר. בנטוורקינג אפשר ממש לשמור אקסל, דרך אגב אקסל זה עוד דבר מאוד חשוב, בתואר זה נראה כמו הדבר הכי רחוק מאיתנו והכי מפחיד, אני כל היום על אקסלים וזה סבבה, זה לא כזה מפחיד. לשמור רשימה של אנשי קשר רלוונטיים, לשים לעצמכם תזכורות ביומן, יומן זה דבר מאוד חשוב לעבוד איתו, שימו תזכורות ביומן, פעם בשלושה חודשים אני מתקשר לשאול מה קורה, אני מתקשר להתעדכן ולעשות את זה. זה סופר קריטי, זה סופר חשוב, ולא לא באופן מזויף, אמרה את זה נורי דאבוש, תהיו אמיתיים, תהיו עצמכם, כאילו לא לנסות להתחנף, תנסו שיהיה לכם משהו חדש להגיד, משהו מעניין, ותשמרו את עצמכם על אש נמוכה אצל הרבה מאוד אנשים שביום יבוא ותוכלו לעזר בהם, והכי חשוב בנטוורקינג, הכי חשוב זה, תמיד תמיד תעזרו למי שמבקש ממכם עזרה, תעזרו לאנשים למצוא עבודה, תעשו חיבורים בין אנשים, החיבורים האלה מאוד מאוד חשובים. אתם מכירים בנק מאוד מאוד גדול של אנשים,
אם תעשו חיבורים, יזכרו לכם את זה ויעזרו לכם כשאתם תצטרכו. נכון. זה שעניתי. אני מסכימה עם כל מילה, לגמרי. עם כל מילה. באמת, וואו, היו פה כמה תובנות ממש ממש משמעותיות בדברים שאמרת. באמת, המון המון תודה, גלעד, ואני חושבת שמסתכלים על גלעד, מסתכלים על רוני, ותכף כשתראו גם את שלושת הדוברים הנוספים שכבר מחכים פה, אתם באמת באמת תוכלו לראות שצריך יכולת, צריך מוטיבציה, וצריך לעבוד כל הזמן בפשן, בתשוקה, כדי באמת להבין את התחומים כמה שיותר. ובאמת אתם יודעים שבהקשר הזה, וגם באמת נאמר כאן קודם, שאתה על ידי רוני, תקרבו את עצמכם לאנשים עם האנרגיות הטובות, עם האנרגיות של האופטימיות, עם האנרגיות של האמונה, זה מדבק. כמו שקוטראי זה מדבק. ובאמת הרבה פעמים אנשים שאומרים שהם לא מוצאים עבודה כאלה, ואתם רואים ש... אז לפעמים זה לא מקרי, כי אין מה לעשות, לא לכולם יש את זה. אבל לעומת זאת, באמת מודל שלכם זה אנשים מהסוג הזה, ואני מזהה בתוככם הרבה מאוד אנשים שיכולים בהחלט להגיע לרמות האלה, ותשתמשו בטיפים האלה בצורה נכונה. המון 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 תודה גלעד, וואי זה פשוט היה מרתק, ואיזה כיף שאתה פה איתנו. כיף, תודה שהזמנתם, תהנו. והדוברת הבאה שלנו היא איריס אופנהיים. איריס, את פה, נכון? ראיתי אותך קודם. היי, כן, אני פה. אש להבה, תכף תראו את האש להבה המדהימה הזאת, שגם עליה המשפט, כשכישרון פוגש יכולת והמזל מגיע, אז אין שום ספק. אז איריס באמת, כשהיא הייתה בשנה ג' אצלנו, היא מאותו מחזור, דרך אגב, של... נכון. נכון, גילוי נאות, אנחנו כולנו מאותו מחזור. כן, אבל אני לא חושבת שזה מקרה. כן, אבל דווקא הדוברים הבאים, נועה היא סיימה ממש עכשיו, עכשיו היא סיימה, תכף היא תספר על זה, והיא המשיכה לתואר שני באסטרטגיה דיגיטלית, ורון לוינסון הוא מהמחזור הראשון, זה מדהים, אבל באמת יש פה מקבץ באמת גם של עוד כמה אנשים מאוד טובים מהמחזור הזה שיצאו, אם זאת שירן חביב, שאולי כבר יצא לכם גם להתקל בה, שהיום היא מנהלת מותג נספרסו, וטל בראל, ועוד באמת הרבה מאוד אנשים טובים, באמת המחזור הזה היה מחזור מאוד רציני, גם רוני זלמנוביץ' שנלקחה על ידי הקריה האקדמית לנהל את הפייסבוק שלנו. אז גיא אגה גם היה איתכם? כן. לא, מחזור, כן. כן. גיא אגה, כן. אוקיי, אז באמת זה היה מחזור חזק, אבל וכמו המחזורים שלכם, כל אחד מהמחזורים שנמצאים פה איתנו, אתם בעצמכם כבר יודעים למפות. אתם כבר יודעים לראות מי הם האנשים שגדל להתחבר אליהם. כי לא כולם מוצאים את השפה המשותפת עם כולם, תסמנו לעצמכם כבר מהיום, אחרי האירוע מעורר ההשראה הזה, מי האנשים שאתם לומדים איתם, שהם טובים לכם, כי הם עושים לכם טוב, הם מקדמים אתכם, הם עוזרים לכם להתקדם, והם מפיחים לכם אנרגיות מדבקות חיוביות. זה נורא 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 חשוב הדבר הזה, פשוט אין לכם מושג כמה. עכשיו, אז באמת איריס היא גם באמת מדהימה. בתפקיד הראשון שלה, אני ממש זוכרת, היא הייתה... מנהלת שיווק במרכז הטניס, נכון, הישראלי? כולם, באמת, אין דרכי קסם, אני אגיד את זה ככה. אני חושבת שמה שמשותף לכל מי שדיבר עד כה הוא באמת אנשים שיודעים לדחוף את עצמם, ואני כבר בשנה ג' התחלתי לעבוד כעוזרת של מנהלת שיווק במרינה בהרצליה. אני חושבת שהיה לי מאוד חשוב, מרינה. כבר אחרי שנתיים, כן, בהרצליה, כבר... מה זה? למה חשבתי על מרכז הטניס? איפה זה טניס? אז באמת היה לי חשוב להשתלב בתעשייה, אוקיי? לא לצפות שמישהו יבוא ובסיום התואר באמת יבוא ויציע לי את העבודה על מגש של כסף או זהב, איך שאתם לא תקראו לזה. הרגשתי שבאמת למדתי יסודות, למדתי, באמת התואר הוא נותן לך טעימה מכל דבר. והטעימה הזאת היא באמת היא מובילה אותך למקום שאתה אומר, אני רוצה להתנסות, אני רוצה לעבוד תוך כדי, אני רוצה לראות האם מתאים, האם אני מתחבר, מה יותר נכון לי, זה באמת זמן לבדוק מה החיבור שלכם, כי שיווק זה עולם ומלואו, זה לא תחום אחד וזהו, זה לא כמו ללמוד רפואה, אחר כך לבחור את ההתמחות וזהו, בשיווק יש כל כך הרבה אופציות וכל כך הרבה מגוון, שבאמת אמרתי, אני צריכה לחפש את הצ'אנס של המקום, שאני אבוא עם הניצוץ בעיניים, שזה מאוד חשוב, לבוא עם הניצוץ בעיניים, של הנה אני סטודנטית, אמנם אין לי עדיין את התעודה ביד,
אבל אני באתי להוכיח את עצמי, ואני עם הרצון שלי רוצה להשתלב. עכשיו, זה לא יבוא לכם ככה, זה לא ייפול עליכם. זה ללכת, זה לבדוק, זה להתראיין, זה להגיע עם ביטחון, ולבוא ולהגיד, הנה עשיתי א' ב' ג', אני עכשיו במהלך של הלימודים, ואיך אני יכולה להיות פה. עכשיו, מה שלי אישית עזר, זה היה עניין הדיגיטל, יש גם קורסים של דיגיטל במהלך התואר, ומה שאני אוהבת, שבאמת התואר הוא כל שנה מפיקים לקחים ומחדשים לשנה הבאה. זאת אומרת, כל קורס בעצם מאוד מאוד משתנה, וגם בעולם השיווק זה ככה. הקורסים מאוד מאוד, זאת אומרת, גם בעולם השיווק הדברים מאוד מאוד נעים, מתפתחים, וחשוב לדעת להיות מותקנים. אז אם יש משהו שאתם מאוד אוהבים בתחום השיווק, תעקבו אחריו, ותמיד תעשו פולו-אפים, לראות מה קורה, מה קורה בתחום, מי נגד מי, אם זה עולם מסוים של מותגים שאתם נורא מתחברים. כי מותגים בפועל יש כל כך הרבה, באמת, יש עולם, כל עולם יש לו את המותגים שלו, אם זה עולם הספורט, אם זה עולם הקפה, נקודתית אצלי, באמת חשוב לדעת לעקוב אחרי הדברים ולהיות, אם אתה בא ואתה מכוון את עצמך למשהו מאוד מסוים של תחום מסוים של מותג, אז תהיה בקי שם. זה גם משהו שכמובן מלמדים אותו בתואר, גם עם מיכל, על כל פלנינג למשל, אני מאוד זוכרת את התואר הזה, את הקורס הזה. בכללי אני אספר לכם, אז אני התחלתי ב-50% משרה, כעוזרת שלנו מנהלת שיווק שם, במרינה ברצליה, זה היה גם שילוב של הרשתות החברתיות, זאת אומרת, גם להיות אחראית על האתר שם, גם על האינסטגרם והפייסבוק, שזה משהו שהיה חסר להם, וזה משהו שכן עוברים עליו בתואר, אבל כמובן שתמיד יש את הלמידה העצמאית שאתה עושה גם בבית, וחוקר על התחומים, על הרשתות, על הדברים, וגם בסוף להיות שם כמו על תקן, לתפעל את כל הקדם, היו שם אירועים, פסטיבלים, שהייתי צריכה בעצם לדעת ללמוד, תוך כדי, עם המנהלת שיווק, וזה התחבר, הנקודות התחברו, זאת אומרת, הלימודים בזמן התואר, והעשייה בפועל, זה מאוד מחבר לך את הנקודות, הסימונים נופלים, אוקיי? זה משהו שחשוב שתבינו. מה שאני חושבת שמאוד עזר גם תוך כדי שנה ג' זה באמת הקורס פרקטיקום. אני מאוד התחברתי אליו, כי בפועל, כמו שרוני הזכיר, לעבוד על לקוחות אמיתיים, לעשות עבודות ולהשקיע בהם בזמן התואר, זה היה קורס, רק כדי זה, זה הקורס, הקורס שאיריס דיברה עליו קודם, הסדנה בתכנון אסטרטגי, זה הקורס שלי בסמסטר ב' בשנה א', אז אתם תפגשו אותו, החבר'ה של שנה א', תפגשו אותו ממש ממש מיד בתחילת הסמסטר השני, והפרקטיקום שאיריס מדברת עליו זה בחטיבה של הבית ספר של איגוד חברות הפרסום, שזה בשנה ג'. כן, זה היה בשיתוף פעולה עם הבית ספר, עם קורס קריאייטיב, ובאמת כל דבר, אם זה קופירייטרים, כל דבר שמשתלב. עכשיו, התעשייה זה בפועל גם ככה. זאת אומרת, אני אחרי השנה הזאת שעשיתי במרינה בהרצליה, והייתה לי נקודה של סיימתי את התואר, והייתי ב-50% משרה, ואני רוצה לצמוח ולגדול ולעבור למשרה מלאה, ולנסות מה עכשיו הכיוון שלי. ואני בן אדם שככה אוהב לתפוס לא רק פן אחד, אלא להתנסות בכמה דברים, זה משהו אישי שלי, אבל אני חושבת שזה נכון, זה שלב נכון לעשות את זה, ולא לפחד לעשות צעדים וללמוד מתחומים מגוונים. אז אני נסעתי לאבי, שהוא אחד המרצים, לאבי פרדו, וישבתי איתו לשיחה, ואני חושבת שזה משהו חשוב. תפגשו את אבי, כן. אבי מהבית ספר של איגוד חברות הפרסום, שתפגשו אותו בשנה ג'. זהו, אז אני לקחתי את זה אליי, וגם שמרתי, זה הנטוורקינג, וזה גם לשמור על הקשר עם המרצים, ועם מי שאתם באמת חושבים שיכול לסייע לכם. באתי וישבתי איתו שיחה, והוא אמר לי, תחשבי, באמת תחשבי, מה נכון לך עכשיו, מה חסר לך אולי, מה את רוצה לחזק. ובגלל שאני באמת אוהבת מאוד תוכן, ותוכן שיווקי, וכתיבה, ויצירתיות, שזה משהו שהוא, אני מגיעה עם הכלים האלה, אבל התואר עוזר לי כמובן לפתח אותם. אוקיי? אתם צריכים להבין, כל אחד מגיע עם הארגז כלים שלו, והתואר יכול לחדד לכם במהלך התואר, אתם יכולים להבין מה יותר מושך אתכם בקורסים, מה יותר מדבר אליכם.
ואני ידעתי שזה פן שמאוד מאוד ככה רלוונטי לי. וחשבנו ביחד, והתחלתי לשלוח קורות חיים, דווקא למשרד פרסום, כי אני הבנתי שחסר לי לחוות מהצד הניהול מותג, שזה משהו שככה גם הבנתי שאני אחר כך רוצה לעבוד, להבין מהצד של, של המשרד פרסום, איך עובדים על, עם המותגים, איך באמת זה מתנהל, מהצד של ה... דווקא מה... זה לא הצד של הלקוח, זה הצד של המשרד פרסום שנותן את השירות למנהלי השיווק, למנהלי המותגים, ועבדתי, יצא לי לעבוד על, במשרד דיגיטל, על תוכן שיווקי, בענבר מרחב, מי שמכיר, וזו עבודה קשה, זו עבודה קשה, וזה לא, גם, אתה לא קם והכל קל, אבל אתה לומד מלא, אתה באמת לומד מלא ממשרדי פרסום, אתה ממש רואה איך זה קורה, איך דברים מתנהלים, יש לחץ, יש דינמיקה מהירה, אתה צריך להיות יצירתי, פעיל, וזה גם דברים שתוך כדי גם עוברים עליהם בתואר, זאת אומרת, זה נורא מחבר את הנקודות. ועבדתי על מותגים כמו קארטרס, אם אתם מכירים, והשחר העולה, וג'נו, באמת מתחם שרונה, לקוחות שהם כולם מכירים, כולם יודעים, מהניסיון הזה, באמת הרגשתי שאחרי שנתיים ממשרד פרסום, שזה לחץ ודינמיקה והכל, הייתי מוכוונת לזה שאני באמת רוצה להתמקד בניהול מותג. אוקיי? אני שמתי לעצמי יעד, שאני הולכת ואני רוצה להתמקד בניהול מותג. זה ברמה שברגע שאתה שולח חיים, קורות חיים, ואתה מאוד מכוון לאן, אתה, לאן החץ שלך צריך להגיע, אז כמו שגם גלעד אמר, אתה שם לעצמך מטרה. זה לא אומר שבשנייה זה קורה, וזה לא אומר שבאמת הכל קסם. אבל אם אתה יודע לדחוף את עצמך, ולבוא ולספר על עצמך, ולהגיד מה עשית, ומה... גם אני זוכרת שבזמן התואר עשינו פרויקטים שהם היו על אור ירוק ועל מלון לאונרדו, וזה דברים שמלווים אותך עד היום. אמנם סיימנו את התואר ב-2016, אבל החוויה הזאת של להכין מצגת ולהשקיע בה ולתת את הכל, גם בזמן התואר, ואחר כך לבוא ולעבוד על הלקוחות האמיתיים האלה, זה נכון, זה שם. כי אם השקעתי וישבתי וחשבתי ובאמת לקחתי את כל הדברים ברמה הכי גבוהה שאפשר, אני חושבת שזה אחר כך מראה איזה עובדת אני אהיה. ואם אני יכולה לבוא ולספר, הנה, עשיתי פרויקט בזמן התואר, ויש לי פה לקוחות שבאמת קיימים, באמת עשינו עליהם מחקר ואסטרטגיה שיווקית, ובאמת 360 של כל המדיה וכל עולם, איך מפרסמים, איפה מפרסמים, החשיבה הזאת מלווה אותי עד היום, אוקיי? אז כשאני הייתי חדורה, כשאני הולכת לניהול מותגים, לשם כיוונתי. והגשת קורות חיים, ולבוא לרעיון, ואתה עובר שלבים, ולפעמים אתה לא נכנס, ולפעמים אתה מגיע לא בטוח. זה תהליך, אבל אתם לא צריכים לחשוש מזה, כי אם אתם תבואו עם הביטחון, ועם הניצוץ בעיניים, כמו שאמרתי, זה יקרה, זה יקרה. אתם בסוף צריכים להבין שאתם צריכים לדחוף את עצמכם, אוקיי? ובסוף התקבלתי. התקבלתי לניהול מותג לווצא, בליימן שליסל, שזה חברת יבוא, הפצה ושיווק. והטלפון הראשון שלי היה למיכל. מיכל, אם את זוכרת, אני התקבלתי ואז התקשרתי אלייך. מיכל מכירה את כולם. ובאמת התייעצתי איתה, מצאתי את עצמי מתייעצת איתה. מיכל, מה את אומרת? מה דעתך? האם את מכירה את החברה? כמובן שהיא מכירה, היא מכירה את המנכ״ל. אבל בסוף... גם לחזק את הקשר עם המרצים, עם האנשים בתואר, שאתם חושבים שבאמת יעזרו לכם ויקדמו אתכם, גם במהלך העבודות בתואר, זה חשוב, זה חשוב להבין. אני דווקא לא עשיתי את כל העבודות שלי, אגב, עם אותם אנשים, כי אני חושבת שמכל בן אדם שאתם מזהים פה משהו שאתם יכולים ללמוד ממנו, אז תתחברו ותעשו את העבודות עם מגוון של אנשים. Okay. חלקם היו קבועים, חלקם השתנו, אבל בעיקרון זה להכיר שלל עולם של אנשים, וגם בעבודה בסוף אתם עובדים עם שלל של אנשים. נכון. אז זהו, אז אני כיום כבר שנתיים מנהלת מותג לווצא. זה לא, גם פה, יש
גם את הדברים הפן שהם כיפיים, ויש גם את הקשיים לפעמים. אני נהנית ממה שאני עושה, שזה הכי חשוב לדעתי. בסופו של דבר אנחנו באמת רוצים לקום ולהגיע לעבודה ולהתמודד עם הדברים, ותמיד יש למידה. הלמידה היא לא נגמרת, אוקיי? גם במהלך העבודה תמיד יש שינויים, זה באמת תחום שהוא דינמי, שיווק ובכלל עולם פרסום. צריכה להיות בעניינים, אני תמיד צריכה לדעת מי המתחרים שלי, שזה גם דברים שעוברים להם כמובן בתואר. אני צריכה לדעת מה קורה בישראל, מה קורה בחול. זה מאוד דינמי, מאוד משתנה, תמיד צריך להיות בקצב כלשהו. מי שאוהב את זה, זה יהיה לו נכון. כמובן, זה לא אפיק אחד, יש כל כך הרבה אפיקים בשיווק, וכל אחד, אני מאמינה, בסוף מוצא את הנקודה שלו. אבל זו הייתה הדרך שלי, וזהו, אני חושבת שדי, ככה סיפרתי את המסע שלי, במהלך התואר, אחרי התואר, ומי שיש לו שאלות, אז בכיף. זמן לשאול. מעולה, איריס. אני זוכרת באמת את הטלפון המשמח הזה שאיריס התקשרה אליי ושאלה אותי עליי משליסל, אמרתי לה, ברור, תקשיבי, כשאנחנו עובדנו באלית, אז תמיד ידענו, תמיד אמרנו שאף פעם לא נצליח להיות טובים כמו אולי משליסל עם הפררו רושה וקינדר בואנו וכל אלה וזה, ומיד הרמתי טלפון לרובן שליסל ואמרתי לו, תקשיב, מגיעה אליך בוגרת שלי שהיא באמת באמת מעולה, ואני יודעת שעד היום הוא מברך אותי על כך, ויצאתם עובדה שאת הגעת אליו. אז זה פשוט נהדר. אז יופי. שאלות לאיריס? אוקיי. המון המון תודה. ובאמת, סיפרתי להם גם שמאוד התרשמתי מהמיתוג שעשית לבירה שבעלך עכשיו ייצר. כן, זה ככה משהו שהוא יצא בזמן הקורונה, שבעלי בעצם התחיל לבשל בירה. זה משהו שהוא יותר פרטי, אבל גם שם מצאתי את עצמי בסוף עושה מיתוג, וחושבת על איזושהי חשיבה שיווקית, ואני חושבת שגם שם מצאתי את עצמי בסוף עושה סוג של עבודה, אמנם יותר בסופה שזה משהו בצד, אבל כן, בסוף אתה חי את זה, אתה חי את העולם הזה, ואם אתה אוהב את זה, אתה עושה את זה עד הסוף, ובאמת עם כל האהבה והרצון. וזהו, אני חושבת שמאחלת לכם בהצלחה, ושבאמת נמצאו עזרה והכל, וקשרים, אתם יכולים לפנות אליי, אני תמיד יכולה לעזור, לסייע. עד היום מתקשרים, מתייעצים איתי על כל מיני דברים, גם אנשים מהתואר, גם אנשים מהעבודות קודמות שלי, אני גם שומרת על קשר עם אנשים מהעבודות הקודמות שלי, אני חושבת שזה חשוב. וזה מסייע הלאה, כי בסוף התעשייה היא לא ענקית, אוקיי? כל תחום הוא עולם, אבל בסוף זו לא תעשיית ענק, אנחנו עדיין במדינה קטנה, ישראל, וחשוב שתבינו עם מי אתם שומרים על קשר, ועם מי אתם מדברים, ועם מי אתם חושבים שבאמת יכול לתת לכם טיפים, אז זה גם חלק מזה. תודה רבה רבה לאיריס, רון הוא בוגר המחזור הראשון שלנו, אז הייתי מראיינת את כולם, גם אצלכם עוד, אני חושבת שגם במחזור שלכם, כאילו כל סטודנט שעכשיו אנחנו כבר גדולים מדי, הייתי פשוט מראיינת אותו, ואז פגשתי את רון וקלטתי את העומק שלו, והוא מהר מאוד הפך להיות המצטיין, המצטיין השכבתי, שזה די מעניין, כי הקבוצה שלהם, של רון, המחזור הראשון, ביקשו מאיתנו שנעשה להם ממש לפני הקורונה, שנעשה להם איזה מפגש אצלנו, כאילו יחד איתנו, אז באמת עשינו, וזה היה ממש ממש כיף, וזה ממש היה קטע, כי היו שם הרבה מאוד אנשים שכבר ממש גם עשינו מין כזה, תד כזה, שכבר הציגו את עצמם, אחד מנהל תוכן בלוריאל, מישהי סמנכלית שיווק של דרמלוג'יקה, אנשים ממש ממש באמת מאוד רציניים, אבל זה היה נורא מעניין, כי רון, ככה דיברנו על זה, עדיין במפגש הזה, כאילו כל הזמן דיברו על זה שבטח רון ומיכאל יודעים, כי זה היה המיצוב שלהם בתואר. רון הוא רון שלנו כאן, ומיכאל זה מיכאל פיינגרוט, שאתם גם מכירים, שהוא מרצה שלכם. ורון מיד אחרי התואר לקח את מיכאל איתו, אפרופו התחברות, והם הקימו ביחד סטארט-אפ, אחר כך הוא עשה גם, שניהם עשו תואר שני, היום רון גם רצה אצלנו, אבל קיבלתי טלפון לפני, כמה זמן זה היה רון, שהתקשרו אליהם ממנדי? כמעט שנתיים. די, לא נכון, זה נראה לי אתמול. באמת, אני מכירה את זה שככה עושים לי מה שנקרא בקשה להמלצה בטלפון, אבל כזאת המלצה יסודית, פשוט מדהימה, היא שאלה אותי שאלות עומק, באמת שאלות עומק על רון, ומצאתי את עצמי בצורה הכי כנה ואותנטית, נותנת לה את התשובות
הכי מפרגנות בעולם, כי ככה אני חושבת עליו. ואז היא אמרה לי, את יודעת, אני ממש מקנה ברון שככה מדברים עליו. הוא כמובן התקבל למאנדיי, מאנדיי הוא אחד הסטארט-אפים המדוברים היום, גם לפני הקורונה, אבל בעיקר עכשיו. ורון הוא מנהל מוצר שם. ורון, הבמה שלך. עד היום היא מזכירה לי את השיחה איתך. באמת? כן, איזה כיף, איזה כיף. אז קודם כל תודה על ההקדמה. אני אתחיל אולי בהצהרה בומבסטית, ואני לא בן אדם בומבסטי בכלל, אני די ריאלי ושקול נראה לי, אבל אני חושב שהתואר הזה לא פחות משינה לי את החיים. אפילו לא מרגיש שאני מתעמת או חושב על זה יותר מדי כשאני אומר את זה, זה באמת מאוד מאוד טבעי, ואני תכף אני אסביר גם למה, אבל אני חושב שזה כסטייטמנט זה יהיה משהו שהוא מאוד נכון להתחיל איתו. אז באמת מיכל הזכירה קצת את הרעיונות עוד בהתחלה, ואני זוכר שאני שנים אמרתי שאני לא הולך ללמוד, כאילו אני לא צריך תואר, אני לא חשבתי בכלל שאני הולך ללמוד, אני הייתי מאוד יזמי באופי שלי, אני רציתי להתחיל ולהקים איזושהי חברה ולהתחיל לעבוד, באותה תקופה הייתי עשיתי SEO, קידום אתרים לאמריקן לייזר, תחת חברה שנקראת קונצפט, ואז אני חושב שראיתי את המודעה של התואר, וקראתי את זה ואמרתי, וואי, אני לא יודע, כאילו, כן ללמוד, לא ללמוד, זה לא אכפת לי כרגע ממה שאמרתי לפני, זה פשוט מעניין אותי, זה פשוט מה שאני רוצה לעשות. והתחלתי לחקור, והגעתי באמת לרעיון עם מיכל, ואני חושב ששם נפל לי הסימון באופן סופי, אני ממש זוכר את הרגע הזה שצאתי מהחדר, והתקשרתי לאמא שלי אפילו, אני זוכר, ואמרתי לה, נרשמתי לתואר, כאילו אני הולך לתואר, כאילו, להפיל אותם כאילו, בשוק, כאילו לא דיברתי על זה, כאילו, זה בא מ-0 ל-100, כאילו, אני לא הולך ללמוד, ונרשמתי כבר לתואר, כאילו, ברמה כזאת. ואני חושב שבמהלך התואר עברתי המון המון גלגולים עם עצמי תוך כדי, אז התחלתי באמת, הייתי SEO בחברה, תוך זמן קצר עברתי להיות מבנם שעושה SEO לאמריקן לייזר, עבדתי בחברה שנקראת קונספט, שניהלה את הדיגיטל, עברתי להיות נהל מחלקת דיגיטל שם של נביעות ואמריקן לייזר ולנדרובר וארומה ופוקס, תוך תקופה יחסית קצרה, משהו כמו שנה וקצת. התואר באמת פתח לי את העיניים, אז באמת באתי עם רקע מסוים ב-SEO, למדתי להבין הרבה יותר על העולם הזה של שיווק דיגיטלי בפרט, אבל גם מעבר בכלליות על עולם התקשורת, על עולם יחסי ציבור, דוברות, זה הכיר לי עולמות ששמעתי עליהם ככה מרחוק רק. ואני חושב שחוץ מהדברים האלה, שאני מניח ששמעתם אותם הרבה היום, מה שעוד שינה, זה באמת פתח לי את זה שאני אוהב את העולם הפרקטי והמעשי, והתרחבתי בו וצמחתי בו תוך כדי התואר, זה ברור, המרצים פה מאוד מחוברים לתעשייה, ומיכל תמיד עם אצבע על הדופק, והיא יודעת להתאים את הקורסים, ולשנות איפה שצריך, ולשפר ולהוסיף, ואם יש דברים שהם משתכללים, וזה אין סיכוי שמפספסים את הדברים האלה, אבל מעבר לדברים האלה, הרווחתי מחדש גם את האהבה ללמוד, שזה בעיניי ניצחון גדול מאוד, זאת אומרת, אני המשכתי אחרי התואר הזה לעוד שני תארים שניים, כתבתי תזה, אני שוקל, כאילו, אני מאמין שאני עושה דוקטורט ביום עיניים, זה דברים שלא היו קורים בלי התואר הזה. אחד משמעית, לא היו קורים בלי התואר הזה. אני חותם על זה, אני מכיר את עצמי. במהלך התואר, באמת, כמו שמיכל אמרה, פגשתי את מיכאל, שהוא קודם כל חבר טוב, והפך להיות גם השותף העסקי שלי. הקמנו במהלך התואר סטארט-אפ, שעסק איך לא בעולם הפרסום, ועבדנו עליו כמה שנים, אחרי זה הקמנו עוד סטארט-אפ, שגם עבדנו עליו באמת הרבה שנים. לפני שנתיים, כמו שמיכל אמרה, הצטרפתי למאנדיי בתור מנהל מוצר, ואם אני מסתכל רגע עד היום, אחורה על התואר, יש לי בבית, אני לא מאלה שהיו כותבים במחשבים, אני מאלה שהיו כותבים במחברות, ועברתי, אני חושב, 3-4 פעמים דירה, וכל המחברות של התואר עוברות איתי כל דירה,
הן באות איתי לדירה הבאה, ואני מוצא את עצמי עדיין פותח מחברות, מסתכל על סיכומים ודברים שכתבתי, שזה מטורף בעיניי, וזה מראה כמה הדברים הם לא... הם מצד אחד מאוד פרקטיים ומאוד יישומיים, אבל מצד שני הם גם על-זמניים, וזה באמת עקרונות שהם מלמדים אותך איך ללמוד, ככה גם כשאתה פוגש משהו חדש, אתה יודע איך לתקוף אותו ואיך ללמוד אותו ואיך להבין אותו לעומק, שזה בעיניי מדהים. אז חוץ מהשותפויות העסקיות והחברויות והקשרים והלימודים המאוד מעניינים, אני חושב שגם הנטוורקינג והקשרים, המרצים, הם באמת דבר שלא רואים בכל מקום. למדתי בהרבה מוסדות, אני מלמד בהרבה מוסדות, אני חושב שהאווירה פה היא מאוד שונה בקטע הזה. בין אם זה מיכל, בין אם זה נורית דאבוש, בין אם זה מרצים שאני עדיין בקשר איתם, ואנחנו לומדים ומעשירים אחד את השני, יניב גבילי, אני מניח שאתם מכירים את השמות, והם תמיד שם, הם תמיד, אני לא רוצה לדבר בשמם, אבל אני פשוט יודע שזה נכון, אז אני מרשה לעצמי. הם תמיד שם לתת עצה, הרבה אחרי, לתת המלצה, לחשוב ביחד, שזה לדעתי עוד משהו שלא תמיד חושבים עליו כשבאים לתואר או כשנמצאים בתוך התואר, אבל גם שנה אחרי התואר, שנתיים אחרי התואר, חשוב לדעת שזה קיים, זה אמיתי, זה לא מס שפתיים, וזה באמת גאווה גדולה היום גם להיות חלק מהדבר הזה. וזה ככה בגדול על התקופה שלי מטרום סטודנט ועד היום, שאני מנהל מוצר במאנדיי, כמו שמיכל אמרה. כיף גדול, חברה מדהימה, חברה צומחת, ואין לי ספק שכל המסע הארוך הזה לא היה מתחיל בלי הצעד הראשון הראשון שעשיתי מחוץ למשרד של מיכל, ואני ממש זוכר את זה כמו אתמול, לא להאמין שעברו כמעט 10 שנים, נראה לי. מדהים, מדהים. ציון במאנדיי. די! זה מה שנקרא כשהמזל פוגש את המוכנות. המזל דופק בדלת! כותב פה בצ'אט את הטלפון שלי. תקשיבו, זה ממש שהמזל פוגש בדלת. זה מזל פוגש את המוכנות. אז כתבתי בצ'אט את המספר שלי. חני, אפשר להגיד איזה משפט? תודה רבה, אני... גם רון וגם גלעד שדיברו קודם, אין לכם מושג איך אתם מרגשים אותנו, באמת. אבל על הזמן. אני אמרת לכם את זה עם דמעות בעיניים, ולא קל לרגש אותי, אבל כשאני רואה אתכם, זה פשוט עושה... זה הסיפוק, זה סיבה לקום בבוקר, להיכנס לזום עם כל הקושי שלו, לתת את כל מה שרק אפשר, רק כדי שבסוף, בעוד שנתיים, אנחנו נפגוש אתכם. כל אחד מכם במקומות האלה. אז היה לי כיף לפגוש אותך. למרות שאני פוגש אותך, אבל היה לי כיף לפגוש אותך. שוב. אלה אגרון. כן? אני אשמח לקבל הסבר על מה זה אומר לנהל מוצר, איך זה בדיוק הולך, איך זה גם מבחינת עיצוב, עיצוב גרפי וקריאיטי, וזה מאוד מעניין אותי, ואני לא יודעת בדיוק איך ללכת לקראת זה. אז אשמח לקבל קופיטים. אז אני חושב שזה נושא גדול, אני אשמח גם לענות, כאילו, אני מניח שאין לנו הרבה זמן פה, ואני שלחתי את המספר שלי, אז בכיף אני יכול להרחיב על זה, תרגיש שחופשי באמת לשלוח לי וואטסאפ ונתאם שיחה, או שאני נלך בוואטסאפ, אני אגיד במילה שניהול מוצר זה באמת תפקיד, זה סוג של להיות המנכ״ל של אזור מסוים במוצר, זה אומר לנהל צוות שכולל מפתחים, מעצבים, אנליסטים, אנשי שיווק, שאחראי על משהו ספציפי בתוך המוצר. משהו ספציפי יכול להיות, לא יודע, המסנג'ר בתוך פייסבוק, הפיד בתוך פייסבוק, משהו, חלק קטן מהמוצר, ולהיות אחראי עליו מכל הבחינות וכל מה שמסביב. זה ככה במשפט, אבל אני אשמח גם כאילו להרחיב אם יש שאלות יותר ספציפיות. שלחתי את המספר שלי בצ'אט ותרגישו חופשי באמת. אז באמת המון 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 תודה רון. שיהיה אחלה המשך יום. תודה. ועכשיו אנחנו עוברים לאחרונה חביבה נועה. את נועה פגשתי ביום הפתוח הראשון בבית ספר למוזיקה, ואני חייבת לומר שאני לפעמים בודקת את עצמי, ואני אומרת, וואו, איך לפעמים אני קולטת בן אדם, מה שנקרא, במכה ראשונה, ואני קולטת אותו כמו שהוא. ואחר כך אני רואה כל השנים שזה, ככה קלטתי את הבן אדם. אז אתם תכף תראו את נועה כשהיא תדבר, ותבינו למה התאהבתי בה מהרגע הראשון. והיא באמת, באמת סטודנטית שבלטה בצורה בלתי רגילה. אגב, פרויקט החונכים, שתמיד היה,
אז במקרה של נועה, נועה הייתה הראשונה שהשתמשנו בה כחונכת בקבוצה שלה, אז כי פשוט היא כל כך כל כך בלטה וגם כל כך רצתה לעזור, שזה פשוט מדהים. ונועה, יש לה קריירה מאוד מאוד מעניינת היום בקבוצת ענני תקשורת, היא תכף תספר עליה, והיא גם הצטרפה אלינו לתואר השני החדש באסטרטגיה דיגיטלית, וכיף מאוד לראות אותה גם שם. אז נועה, בבקשה. תודה רבה, מיכל. היי לכולם, נעים ממש להכיר, באמת שיהיה בהצלחה לכולם, לא פשוט בזום ללמוד, אבל אני בטוחה שאתם עושים את זה הכי הכי בכיף, וגם במכללה נותנים את כל הכלים כדי לעשות נחיתה רכה למציאות המשוגעת הזאת. אז כמו שמיכל אמרה, אני נועה, אני בת 25, אני סיימתי ממש עכשיו את התואר הראשון, פרסום בתקשורת שיווקית, ומיד אחר כך עברתי לתואר השני באסטרטגיה דיגיטלית בתקשורת שיווקית כאן בקריה. ובגדול הסיפור שלי מתחיל בשנה א' בסמסטר הראשון, בשיעור הראשון, עם לימור עתד, שככה הבינה שאנחנו בשיעור הראשון ואנחנו צריכים להכיר אחד את השני ומי נגד מי, והיא ביקשה שנציג את עצמנו באמצעות נאום המעלית. אני לא יודעת אם היא עשתה את זה גם איתכם. בנאום המעלית בעצם היא אמרה לנו שכל אחד נכנס לאיזושהי סיטואציה שיש לה 30 שניות, לפגוש בן אדם שיש לו הכי הרבה פוטנציאל להשקיע בו. ואני בעצם הייתי צריכה ב-30 שניות להסביר למה דווקא אני מתאימה לאותו אדם ואיך הוא יכול לשרת אותי, כך שהוא באמת יעצור את המעלית וירצה להמשיך לשמוע אותי. אז אני ככה בפנטזיה אמרתי שאני רוצה לעבוד, לפגוש את מנהלת השיווק של החברה שאני עובדת בה, את מנכ"לית השיווק ששמה יעל, וזהו, ונתתי לפנטזיה להתפוגג איפשהו. אני עבדתי בזמנו, אני עד היום עובד בענני תקשורת, שזו חברה שמנהלת את מותגי וייקום בישראל, MTV, ניקלודיון, כל העולמות האלה. ישר אחרי הצבא החלטתי שאני רוצה לעבוד בעולם הפרסום, עולם התקשורת, טלוויזיה, לא ידעתי לשים את האצבע, ופשוט שלחתי קורות חיים הכי ריקים של מה עשיתי בצבא ומה סיימתי ללמוד, והתקשרתי והרמתי טלפונים של רק תיקחו אותי, ובאמת הגעתי להיות עוזרת הפקה באחת ההפקות של ניקלודיון. התחלתי ממש מהתחתית, הכנתי קפה לטל מוסרי והוא אמר לי שהוא קר, וכל היום היה לי מאוד מאוד לא פשוט, כי גם אתה לא באמת מבין מי נגד מי, והכל מאוד ראשוני, אבל נורא נהניתי, וכל הזמן ניסיתי לא להישאר במשבצת שלי, לא דווקא ברמת התפקיד והגדלת ראש, אלא גם להסתכל כל הזמן מסביב על תפקידים שונים, לראות מה כל אחד עושה, ואיך להתאים את עצמו, להסתכל על מפיקה ולהגיד, האם בעוד 4 שנים אני יכולה לראות את עצמי במשבצת הזו, האם זה מתאים לי? ובאמת להבין איזה כיוונים מתאימים לי בעתיד. אז התגלגלתי שם בתפקידים, הייתי עוזרת במאי, הייתי שם 2 שנים, והבנתי שאני הגיע הזמן ללמוד. אז חיפשתי באמת תואר שימקד אותי, מאוד רציתי ללמוד פרסום ושיווק, וכל תואר שמצאתי היה עם התמחות בשיווק, עם קורס קטן בפרסום, וזה לא הספיק לי, ובאמת שמחתי לראות את התואר הזה, שהוא כל כך ממוקד ועם מרצים באמת מהתעשייה. שמעתי, אני חייבת לנסות. באמת, כמו שמיכל אמרה, פגשתי אותה ביום אוריינטציה, ואני ואימא שלי אמרנו, פה. אז באמת המשכתי שם, עוד הייתי בהפקות, וכל הזמן החלטתי שמעכשיו אני מתחילה לפמפם גם בחברה, כי הבנתי שאם אני לא אגיד ששום דבר, שיש לי איזו שאיפה, אני אשאר באותו מקום. אז הלכתי למנהלת הפרויקטים של מחלקת השיווק, ואמרתי לה שאני לומדת, ואם יש משהו פנוי אני אשמח, ומעניין לי, וביקשתי להצטרף גם לפגישות, סתם כדי לשמוע, לא להתערב, לא זה, אבל לשמוע ולהבין פחות או יותר. ובאמת, אחרי שנה, הגשמתי את החלום של נאום המעלית של לימור, ו... יעל, אותה מנהלת של חטיבה המסחרית, פנתה אליי ואמרה לי שנפתח תקן ושהיא תשמח שננסה. ובשבילי זו הייתה הזדמנות חלום, ויתרתי על כל מה שאני עושה ואמרתי שאני משקיעה בזה. זה היה מאוד קשה, כי זה היה בשיא שנה ב' בכל הלחץ. ביום שזה קרה, אני ישבתי במכללה ורק בכיתי מהלחץ.
אבל לא רציתי להוריד את הרגל מהגז בשני התחומים, כי גם הלימודים מאוד היו חשובים לי, וגם העבודה. אז גם אם זה אומר שבהפסקות אני לא יושבת עם החבר'ה ויושבת עם הלפטופ ועונה למיילים, וגם זה אומר שאני מגיעה למשרד בשש או שבע בבוקר, רק בשביל לנסות לנקות מעצמי ולהוריד קצת מהלחץ, אז זה מה שעשיתי. ואני יכולה להגיד שבאמת הדבר הזה השתלם, והחיבור של התואר שעבדתי ולמדתי באותו זמן, זה היה שילוב מדהים. הרבה פעמים יצא לי לדבר על case studies שלמדתי בלימודים, להקביל אותם לעולם העבודה, להזכיר אותם בפגישות, להתעניין, וגם המרצים, לימור למשל, יניב גבילי, נורי דאבוש, מרצים שבאמת ידעתי שאם תהיה לי בעיה או התייעצות, משהו גם ברמה האישית והמקצועית, תמיד יהיה לי למי לפנות, וגם עשיתי את זה. וזהו, היום אני מנהלת שיווק במחלקה, מאוד נהנית, עדיין ממשיכה לפזול לכיוונים אחרים, גם אם זה אומר שכרגע אני לא אחפש כיוונים, גם אם תהיה פתאום משרה שנראית לי מעניינת, גם אם זה לא לעכשיו, אני אשמור אותה, אצלי יש לי תקיעה במחשב של משרות מעניינות, ואני מדי פעם אעשה כזה פולו-אפ, אבדוק, אסתכל גם בלינקדין. אז זהו, אז בגדול אני בטוחה שאתם בידיים טובות במכללה, גם מבחינת מה שאתם לומדים, גם מבחינת המרצים. אני אשמח לענות לכל שאלה, אשמח לעזור במה שתרצו, ובאמת הכי חשוב לי להציע לכם לא להוריד את הרגל מהגז. זאת אומרת, תמיד אומרים, אני סטודנט, אני עייף, אני קשה לי, אין לי כוח. זה הזמן, זה העשור הקריטי. אני קוראת לו העשור הקריטי, שבין גיל 20 ל-30 קורים הרבה הרבה דברים, ואנחנו צריכים להשקיע ולא לוותר לעצמנו. גם אם זה אומר שנישן פחות בלילה, נקום יותר בבוקר, פחות נבלה עם חברים, אבל אנחנו כל הזמן בעלייה. אז זהו. תודה רבה, בהצלחה לכם. היי נועה. ההתחלה שלך בתור עוזרת הפקה זה ממש דומה למה שאני עשיתי לפני התואר. אני הייתי מתאמת הפקה לפני שנתיים ועבדתי ולמדתי בקשת. רציתי לדעת אם יש לך איזה שהם טיפים איך לעשות את המעבר הזה מההפקה, נורא שונה, לבין השיווק. אני מתקשה בו, אני מודה, וזהו. קודם כל זה כן, זה שינוי שהוא קשה. אני חושבת שמה שאני עשיתי זה באמת כל הזמן לפמפם ולנסות להזכיר לכל גורם שקשור בשיווק, גם אם זה אומר אגב בקשת, אם את עדיין עובדת שם, לנסות ברמת הסמולטוקים רגע עם מנהלי השיווק, עם מי שעובד שם. אני חושבת שהמעבר, צריכה לקחת בחשבון שהמעבר יתחיל מנמוך. אני גם התחלתי בהתחלה, הם לא ידעו מי אני ומה אני, ידעו שאני טובה בעולם ההפקות ובזה זה נגמר. פשוט צריך כל הזמן לנסות, וגם אם זה אומר שאת רק רוצה לשמוע, להבין איך הדברים עובדים, אז לעשות את זה. אני חושבת שעצם זה בתעשייה, זה נותן לך בכל מקרה יתרון יחסי, כי זה, בסוף זה אותם עולמות, השפה מאוד דומה. תודה רבה רבה לנועה, ואני רואה שכבר יש לכם עוד מעט שיעור, אבל נכון שהיה מעניין והיה כיף ומעורר השראה? אתם יכולים לסמן לייק. כן, מאוד. כן. ברור. נהדר. ממש חשוב היה לי שתראו ככה, ובאמת, באמת, אני חושבת שאחד המסרים, איזה כיף לראות, אחד המסרים הכי הכי משמעותיים שניתן היה לקחת מכאן, זה באמת שיש לכם הזדמנות להיות כמו האנשים האלה. אבל הם באמת, ראיתם, כל אחד ואחד מהם, אני חושבת שהמשותף הוא שהם אנשים מאוד סקרנים, שלא מוותרים לעצמם, שעובדים מאוד קשה, וכל הזמן באנרגיות טובות. כל הזמן באנרגיות טובות. ואל תבעלו מזה שלפעמים אתם גם מקבלים את הלא. בדיוק שמעתי משפט השבוע שאני שמח על כל לא, כי סטטיסטית, כל לא, על כל לא יש כך, על כל כן יש כך וכך לא, אז עוד לא מקרב אותי סטטיסטית אלא כן. אז אל תבעלו מזה. זה בסדר, תתחילו את המסע שלכם, אנחנו כאן איתכם. אל תיתנו לקורונה לרבות את ידיכם. נורי דיברה קודם על אותנטיות ואינטימיות. אני רוצה להגיד לכם שאני פוגשת אתכם פה בזום, אני מרגישה שאני רואה אתכם בצורה הרבה יותר אותנטית ואינטימית מאשר אני רואה אתכם בכיתה.
שאתם יושבים כולם ב... לא, אל תתבלבלו. אני פשוט נורא, אני חייב, בגלל שאמרתי שהאופטימיות היא מדבקת, אז אני מסתכלת על חצי הכוס המלאה. זה לא שאני לא, אם עכשיו יגידו לי להגיע לפגוש אתכם בכיתה, אני לא מיד אקניע את האוטו, אני מחכה לזה. אבל כל, בתקופה הזאת אפשר לנצל את הדברים במקסימום. ותעלו עם המצלמות, תדברו עם המרצים, תהיו איתם בקשר. המון תודה לכל המרצים שהיו פה איתנו ולכל הדוברים שלנו המקסימים, וכמובן לכלילה שארגנה את כל העניין הזה בצורה כל כך, כל כך, כל כך יפה. ואני כאן בשבילכם, כמובן, כמו תמיד אתם יודעים את זה. מי שמכיר אותי יודע את זה, ומי שעוד לא מכיר אותי אבל יכיר אותי ידע את זה. ואנחנו, אני כבר רואה את חלקכם מאמרת. את מי אנחנו נזמין בעוד כמה שנים לכנסים הבאים. תודה מיכל. תודה רבה. תודה רבה. מיכל, תודה רבה. תודה רבה. ביי מיכל, תודה. הנה, תודה רבה. תודה. כן, היא בהצלחה ברעיון. ותיכנסו עכשיו לחדרים, אני רואה שקלילה כתבה כאן את הלינק לחדר של יוסי, וזה בשנה א', ושנה ב' וג', יש לכם שיעורים אחרים כנראה. נכון? יופי. אז להתראות חברים. ביי מיכל, תודה רבה. ביי ביי.